אוקיי, ערב טוב חברים. יש לי בדיוק 25 דקות, חצי שעה להעביר את החלק שלי. אני הולך לדבר מהר, להיות ענייני, קצר ולעניין. אז תחזיקו חזק, תהיו קשובים. מי שרוצה אגב אולי עכשיו לצאת לאיזה רגע שירותים או ככה לשתות איזה משהו, אבל מיד שיתחבר לכיסא ואני יוצא לדרך במהירות. יש לנו אגב הערב וובינר מדהים, ממש עשינו פה, הכנו חומרים מצוינים, המון הפתעות, חידושים, כל מיני טיפים, אם זה בחיסכון ואם זה בחברה אמריקאית ומוצר מנצח וכל מיני עדכונים ואמזון ביזנס ועוד ועוד. אז שווה לחכות ואנחנו מתחילים. קצת עליי למי שלא מכיר אותי, אני מניח שחלק פה בוובינר, חלק ממי שכאן כן מכיר אותי, אבל ככה בקצרה מאוד. אני בא מהעולם דווקא של eBay, אני חי ונושם מסחר אלקטרוני, מנהל חדר מסחר פעיל. הקמתי גם מיזם שנקרא אסכולי, אתר קורסים אונליין, ואני חי ונושם את המסחר האלקטרוני באי-ביי, באצי, באמזון. זה מה שאני עושה, אני מייעץ להמון עסקים וכו' וכו'. בקיצור, אני כאן כדי קצת לתת לכם את כל העולם הזה קצת מהזווית העסקית מסחרית, גם של אמזון, לא רק של eBay. גם כתבתי ספר ועוד ועוד. יהיה איתנו כאן אורח נחמד בהמשך, מר ערן בלאושטיין, שהוא מספר אחד בארץ בכל מה שקשור למסחר אלקטרוני באמזון, מישהו שבא מהשטח, בא מהקרקע, והוא ייתן לכם פה גם עוד מעט את כל החידושים, את הטיפים, את העצות, את הדוגמאות למוצרים מנצחים, ועוד כמה דברים שלמי שקצת דווקא כן מכיר את אמזון זה אפילו יפתיע אתכם. אז שווה לחכות לחלק של ערן, ואולי גם לנו פה איזשהו אורח כבוד בהמשך, אז שווה לחכות. אז אנחנו מתחילים מיד ככה בסקירה כללית מאוד, מה קורה באמזון, איך זה עובד. במסגרת המצגת אני אעבור אתכם ממש במהירות על מה זה אמזון, איך זה עובד, קצת מה קורה שם, מה זה אמזון FBA, מה זה Private Label, כמו שכבר הזכרתי, חידושים והזדמנויות שעוד לא ראיתם באמזון. ועוד טיפים, הפתעות וסודות וגם כלים להצלחה. וחוץ מערן, כמו שאמרתי, אנחנו מזמינים איזשהו אורח נחמד שאני מקווה שהוא יהיה איתנו פה עד השעה 9:15 בערך. וכמובן יש את הקרם דה לה קרם, שמרנו איזושהי הפתעה לסוף, שווה לכם לחכות, אז חכו ותראו. בקצרה מאוד, מה זה ההבדל בין eBay לאמזון? כי הרבה שואלים אותי למה eBay וכן ואמזון לא ולהפך. eBay זה שוק, eBay זה מקום שבדרך כלל מוכרים מוצרי יד שנייה, אומנות, אספנות, וגם מוצרים חדשים, וגם כל מיני קומבינציות של כל מיני מוצרים. eBay זה בכל העולם, יש לנו את כל הזירות, יש לנו את eBay בארצות הברית, eBay קנדה, ארצות הברית, eBay UK, אוסטרליה, גרמניה, איטליה, ספרד, צרפת, קנדה וכולי. כשאנחנו אומרים אמזון, בדרך כלל אנחנו מתכוונים לאמזון ארצות הברית, למרות שיש גם את אמזון ב-UK ובאירופה וכולי. אמזון זה בעצם חנות. בדרך כלל אני קונה שם דברים חדשים, אני מקבל את השירות מאמזון, כלומר אם יש לי איזושהי בעיה או תלונה אני פונה לאמזון. כשאני קונה בתוך eBay אני קונה מאיזשהו מוכר שנמצא בצד השני, כלומר eBay זה פלטפורמה בין אנשים פרטיים או בין עסקים, אבל זה עסקאות בודדות, כלומר שאני נותן חוות דעת ב-eBay, אני מדרג את המוכר, אם הוא בסדר, אם הוא נתן לי שירות טוב, איכשהו וכולי. כשאני נותן חוות דעת באמזון, אני בכלל לא מדרג את אמזון, אני מדרג את המוצר. זאת בכלל שיטת מסחר אחרת לגמרי. הציבור האמריקאי, נכון להיום, ברובו היום קונה באמזון, כי תכף אנחנו גם נראה את הסיבות, למרות שהיום eBay עדיין שומרת על הכתר כזירת מסחר בינלאומית, הכי גדולה היום בעולם, אבל ההזדמנויות שלנו כישראלים, ובעיקר אלה שכבר קצת נכנסו לעולם של המסחר האלקטרוני, זה דווקא כן באמזון ובארצות הברית, כי פשוט הציבור האמריקאי קונה וקונה שם הרבה, ולכן שווה להצטרף להצלחה, מה גם שאמזון פתחו את השערים בפני ישראלים לפני לא פחות מאשר משהו כמו שנה-שנתיים, ועכשיו יש לנו גם הזדמנות להיכנס למסחר באמזון ולנצל את ההזדמנויות שקורות שם. מעבר לאמזון, בתוך ארצות הברית יש לאמזון עוד המון זירות, בהמשך אנחנו גם נראה זירות נוספות, אז יש להם את הזירות במדינות הללו. לא כל הזירות האלה עובדות בשיטת המחסנים, אנחנו גם תכף נראה מה זה המחסנים באמזון.
יש אגב לאמזון עוד המון שירותים, אם זה אמזון סרוויס ואם זה אמזון AWS, ויש להם את האמזון ספרים וסופליי, ואמזון זה פשוט תאגיד עצום בסדר גודל היסטרי. אפשר גם להיכנס לגוגל פייננס ולראות את המניה של אמזון וכמה הם שווים. נכון להיום אגב אמזון שווים כמעט 300 מיליארד דולר מבחינת שווי שוק, הרבה יותר מאשר eBay למשל, וזה פשוט חברה שהולכת וצומחת בקצב מטאורי. בקיצור, אמזון היא כרגע הצלחה, ותמיד שיש משהו מצליח תמיד כדאי להצטרף ולקפוץ להצלחה. התחומים החזקים באמזון זה כמובן כל העולמות של אלקטרוניקה, גאדג'טים, כל המוצרים החמים, אם זה אביזרים לאייפון, למחשבים וכולי. לאחר מכן משחקים, צעצועים וכל העולם הזה של צעצועים ומוצרים לתינוקות וכולי. אופנה וקוסמטיקה כמובן, מוצרים לבית וגן ולמטבח, עולמות של ספורט וכולי, ועוד המון דברים נוספים. כמובן אגב אפשר לקנות באמזון הכל, יש להם מעל 40 מיליון מוצרים שונים. ומה שיפה, האמריקאים למדו לאט לאט עם השנים לערוך גם את הקניות הקבועות שלהם באמזון, גם את הקניות של המזון, להזמין את הדברים שגם רגילים לקנות בסופרמרקט, להזמין אותם באמזון על בסיס יומי, ובכל מיני כלים שאמזון מציעים. אנחנו תכף נראה פה דוגמאות שגם הדברים האלה יעשו באופן אוטומטי, גם בלי שאני צריך להזמין באמזון, ישלחו לי הביתה כי אני הגדרתי, כי אני ביקשתי. זה כל מיני פתרונות למסחר אלקטרוני מתקדמים שהיום עובדים בארצות הברית, אבל אנחנו מן הסתם נראה אותם גם בעתיד פה בארץ. לעומת זאת באיביי יותר אנשים מחפשים מציאות, מחפשים הזדמנויות, מחפשים את המחירים, מחפשים. אנשים באים לאמזון פשוט לקנות, כי זה נוח, זה קל, זה נגיש, יש מבחר, יש מדיניות החזרת מוצרים מצוינת, יש כל מיני דברים שהנה בדיוק אני כרגע בשקופית הזאת של היתרונות של אמזון על פני הרבה אתרים אחרים. אז קודם כל כשאני בא לאמזון יש לי מבחר עצום, ויש לי גם לרוב, יש לי גם מלאי זמין. יכול להיות אגב שאני פתאום יבוא לאתר של דל לחפש לקנות מחשב, ויגידו אין בעיה, את המחשב הזה אנחנו נרכיב לך ונשלח אליך תוך שבועיים, אבל למה לעשות את זה אם אני יכול שנייה להיכנס לאמזון ולקנות את זה מיד, את אותו מחשב בדיוק. כלומר אמזון, גם אחד הדברים שמעניין שמה שיש לי מלאים וזמינות במיידית, שלפעמים אפילו לחברות עצמן אין את הזמינות ואת המלאי שכן יש באמזון, כי שוב באמזון יש המון מוכרים, המון סוחרים, יש את המרקט פלייס, יש את המוצרים של המחסנים, ומעבר לזה שזה תמיד זמין ונגיש, יש לי גם מבחר גדול כמו שציינתי, מאוד קל ופשוט לקנות, ואני בשתי לחיצות כפתור או שתי לחיצות עכבר, קונה, משלם והסיפור נגמר. כלומר זה קל, מהיר, פשוט ונוח, וגם מאוד קל להתרגל לזה. כמו שכבר דיברתי, ללא waiting list, אני לא צריך להמתין, זה מגיע לי תמיד, זאת אומרת יש לי תמיד במלאי ובזמינות. אני גם בא לקנות בחנות בתחושה שאני קונה כמו בריטל, כמו בחנות בעיר או בקניון, אבל אני בעצם מגלה שאני מקבל מחירי הולסייל, כלומר מחירים יותר זולים, מחירים טובים, מחירים אטרקטיביים. כלומר אני כאילו בא לחנות אבל אני קונה במחירי סיטונאות. והשירות זה אחד הדברים שהם הכי חזקים שם, זה שירות של אמריקאים דוברי אנגלית במבטא אנגלי ולא כאלה הודים. זה זמינות מסביב לשעון, זה לענות לשיחות תוך שניות, זה בקיצור השירות שלהם מאוד מאוד טוב, ולכן אנשים אוהבים וגם אנשים מוכנים לשלם יותר על שירות טוב, וזה דבר שהוא ידוע. אם קניתי מוצר ואני לא מרוצה, אין בעיה, אני נכנס לאתר, לוחץ על כפתור ולמחרת מגיע אליי שליח של אמזון הביתה ואומר לי תודה רבה, אוסף את המוצר ממני ולוקח. ובגלל השירות המעולה הזה, אני לא צריך לתרץ ואני לא צריך להתחנן, ואני לא צריך עכשיו לשלוח אימייל ולחכות שיחזרו אליי, אני פשוט לוחץ על כפתור, טרח, למחרת מגיע שליח ואוסף ממני את המוצר. ואם יש מדיניות החזרת מוצרים כל כך פשוטה, אז למה שאם אני עכשיו רוצה לקנות נעלי קרוקס ואני לא בטוח אם אני 43 או 44, אני אקנה פשוט 43, 44 ואולי גם ליתר ביטחון 45. שלושת המוצרים יגיעו אליי הביתה, אני אמדוד מה שבא לי ואני אגיד באמת 44 נוח לי, ואת ה-43 ו-45 למשל אני פשוט מחזיר בחזרה, כי זה פשוט קל וזה פשוט. זה נשמע לכם הזוי, זה קורה וקורה בגדול, אז שתדעו, בגלל מדיניות החזרת מוצרים האלה, מוצרים כמו בעולמות של אופנה ודברים שיש שם מידות וצבעים,
אנשים פשוט קונים כמה, מודדים, ומה שהם לא רוצים פשוט מחזירים, כי זה מאוד פשוט וקל. משלוחים תוך יום-יומיים, בעיקר למי שיש לו פריים. פריים זה אומר שאני קונה מנוי שנתי שכזה, משלם איזה 50, 70 או 100 דולר, וכל מה שאני קונה בחינם עד אליי הביתה, תוך יום או יומיים. זה גם מדהים ומפתיע, ואנחנו תכף נראה שירותים אפילו עוד יותר מהירים מזה, ואני מבטיח לכם שתוך כמה שנים גם המוצרים יגיעו בין דקות לשעות לבית הלקוח, אנחנו גם תכף נראה ונבין למה. ומה שיפה זה המחסנים של אמזון, זאת השיטה שלהם, עובדים עם מחסנים מאוד מאוד משוכללים, מחסנים שמשגרים מאות ואלפי מוצרים מדי שעה, וזאת הטכנולוגיה של אמזון, וזה הסיבה שהם בין היתר גם מצליחים, כי לקבל את המוצרים הביתה ומהר, בזמינות, בשירות, במדיניות החזרת מוצרים שכזאתי, זה היתרון של אמזון, ולכן הם בעצם בארצות הברית לפחות עקפו את כל המתחרים. באיזשהו מקום הם כאילו עברו ממקום של בוא נהיה הכי זולים למקום של בוא נהיה הכי שירותיים, ניתן איכות, ניתן מהירות, ניתן את החוויה הזאתי, אז יעלה קצת יותר, אבל אנשים יבואו כי זה מהיר, זה איכותי ושירותי, וזה היתרון של אמזון על פני כל המתחרות. למעשה מה נדרש כדי למכור באמזון? קודם כל אני צריך שיהיה לי חשבון קונה, אחרי אני צריך חשבון מוכר. רצוי פרופשיונל, אני צריך חשבון בנק אמריקאי, או באמצעות פיוניר, או באמצעות שירותים נוספים. זה דברים שאני חייב, אגב הכל פתיר, הכל קל, הכל נגיש, רק צריך לדעת איך עושים את זה, זה לא מסובך. וכמובן אני צריך שיהיה לי מוצרים טובים וחמים למחירה, בלי זה אין לי מה לעשות. רצוי שיהיה לי אנגלית בסיסית, לא צריך אנגלית ברמת שפתם, צריך מן הסתם גישה למחשב ולאינטרנט, וצריך רצון. למה? צריך ללמוד, לעבוד, לתרגל, להתמיד, לרכוש מיומנות מקצועית טובה, כדי להצליח לפתח עסק מצליח באמזון. זה להתרגל למסכים, זה להתרגל לחוקים ולכללים, לרגולציות, לכל מה שצריך לעשות כדי לעבוד באמזון. מה עוד נדרש כדי לעבוד באמזון? אני צריך לדעת להגדיר נכון את החשבון, יש המון ניואנסים, המון צ'קבוקסים, לסמן כן, לסמן לא. מי שלא מכיר, שלא ינסה לבד, רצוי תמיד לקבל איזשהו ליווי, הדרכה או משהו בסגנון. זה מאוד מאוד חשוב, כי אם לא מגדירים נכון, פתאום יש בעיות, פתאום יש הפתעות, פתאום חוסר תאום ציפיות, פתאום דברים קורים, לכן חשוב לשים לב איך להגדיר כל מיני מסכים. כל מוצר גם שאני רוצה לעבוד עם המחסנים של אמזון, אני חייב להעביר אותו למחסנים ולעשות לו ברקוד. צריך לדעת איך עושים ברקוד, איך אני רושם ברקוד, זה דברים שצריך טיפה לדעת להבין. אמרנו שאני גם צריך להגדיר נכון את המוצר, לא רק את החשבון, אני גם צריך להגדיר נכון את המוצר למחירה, להגדיר את המשלוח למחסן, ולהגדיר את המשלוח לקונה. זה שלושה דברים שונים לגמרי, זה כל מיני מסכים של הגדרות, שחייבים להבין איך הדבר הזה עובד שמה. וכמובן צריך לדעת לעשות את זה נכון, כי אם המוצר לא נקלט כמו שצריך במחסן, או שהם מחזירים בחזרה, או שהם אומרים, חבר, יש לך יום, יומיים, שלושה, למצוא לנו פתרון. בינתיים או שאנחנו משמידים את המוצר, או שמיד תיתן כתובת ואנחנו מחזירים את זה הלאה. אז לכן צריך לדעת לעשות את זה נכון, וזה דברים רגישים, ולא כדאי בדברים האלה, מה שנקרא, לעשות טעויות של מתחילים. עוד כמה דברים, מה נדרש כדי להצליח במסחר באמזון? אז כמו שאמרתי, צריך לדעת לאתר מוצרים חמים, ויש שיטות, יש כלים, יש דרכים, לאתר הצלחות, להתחקות אחר הצלחות, לשכפל הצלחות, ולדעת לאתר מוצרים חמים בשילוב של כל מיני כלים וכל מיני אפליקציות ותוכנות שמזהות לי ממש ברגע נתון מה עובד, מה כדאי, עם איזה מוצרים וקטגוריות לעבוד, כדי שזה יעבוד כמו שצריך. אמזון גם עושים קצת חיים קשים בפתיחת קטגוריות, למשל קטגוריה של קוסמטיקה, לא פשוט בכלל לפתוח, צריך לדעת איך לעשות את זה. אני חושב שזה בכלל אומנות, מי שיודע לפתוח קטגוריה זה פשוט אומנות. יש קטגוריות שקל לפתוח, אבל יש קטגוריות שמאוד מאוד לא פשוט. אחרי שכבר יש לי מה למכור, אני צריך לדעת איך להגדיר כמו שדיברנו, לפרסם, לקדם ולשווק. ושוב, זה חלק פה מכל הדברים. דורשים להבין, להתנסות, ללמוד את הטריקים, את הטיפים, את הקיצורי דרך, את כל הדברים הקטנים שיכולים בסוף באמת לעזור לנו לעשות פרסום טוב, קידום טוב, כי בסוף אנחנו גם רוצים להופיע בביי בוקס, אני תכף אראה לכם מה זה ביי בוקס. בנוסף, כדאי לדעת איך להשיק מוצרים, בעיקר מותגים פרטיים כמו פרייבט לייבל, גם תכף על זה אנחנו נדבר ונראה. וברגע שאני קצת מתחיל למכור, אני צריך לדעת לנהל את הקיים, לתחזק את המלאים,
ולהמשיך לפתח את סל המוצרים ולהתרחב לעוד מוצר ועוד מוצר ועוד מוצר, וכמובן כל הזמן לנצל הזדמנויות, לנצל את הטרנדים, לנצל את מה שקורה, כי באמת יש כל הזמן דברים, אנחנו בעולם של טכנולוגיה, דברים משתנים ומתפתחים, כל שנייה נולד מותג חדש, מוצר חדש, אנחנו חייבים להיות עם אצבע על הדופק, אם לא נהיה מהירים, אם לא נעשה את הדברים במהירות ולא ננצל הזדמנויות, לא נוכל לעשות את הכסף הגדול. מי שיודע לעבוד מהר, לחשוב נכון, להיות עסקי, לפתח את העסק ולנצל את הדברים שקורים, רוכב על הגל, על הטרנדים, וככה גם יכול לעשות כסף טוב ומהיר. עוד כמה עצות אני אתן לכם למי שרוצה בעצם להתחיל, שתדעו, מי שקצת מכיר את eBay, אמזון זה בכלל לא דומה ל-eBay. לא במונחים ובמושגים, לא במסכים, לא בחוקים ובכללים, לא בשיטת המסחר, לא דומה בשום צורה ובאופן, אפילו לא קצת. זה כאילו כמו מטוס ומסוק, שניהם עפים, אבל זה עולמות אחרים ושיטה אחרת לגמרי. כמובן צריך לדעת איך משתמשים או איך אנחנו מנצלים את היכולות שלנו כדי לתפוס את הבייבוקס. הבייבוקס בעצם אומר, אנחנו גם תכף נראה שיש כמה מוכרים שמוכרים את אותו המוצר, אבל יש רק אחד שהוא נמצא כרגע למעלה, שמי שקונה, שבא קונה פשוט רגיל לאמזון ופשוט קונה, הוא קונה מאותו מוכר, ולא מעוד 8 שנמצאים שם בדרך. אז יש גם תוכנות שעושות את הדברים האלה, ויש שיטות וטיפים וטריקים וכל מיני קיצורי דרך ואפילו מניפולציות כדי לתפוס את הבייבוקס. צריך להיות בקיא בכל המונחים ובכל המושגים, יש לנו את ה-ASIN ואת ה-Part Number ואת ה-UPC ו-Seller Number, ויש מלא מספרים לכל מוצר ומלא מונחים ומושגים. כמו שאמרתי, זה עולם בפני עצמו, עולם של תוכן שצריך ללמוד ולהכיר ולתרגל ולהתרגל. ויש המון פרטים קטנים, למשל אם אני מדפיס ברקודים, אני חייב לעשות את זה על מדפסת לייזר, לא עשיתי במדפסת לייזר, סיכוי גבוה שהברקוד יימחק, לכן זה דבר קטן שצריך לשים לב, ויש המון פרטים קטנים כאלה, לכן מי שרוצה לעשות עבודה נכונה ומקצועית, כדאי שיקבל הכוונה, יקבל עצות, יקבל הדרכה, יעבור פה איזשהו תהליך שנכון. ואני תמיד אומר, וגם אני תמיד למדתי, ואני תמיד ממשיך ללמוד כל יום, כי כל יום לומדים משהו חדש, צריך ללמוד מבעלי ניסיון, צריך לא להתחיל לעשות טעויות של מתחילים, וכדאי לעבוד בצורה נכונה, לעשות את זה כמו שצריך, לגדול בצורה איטית, ותוך כדי שמתחילים למכור, זה נותן ביטחון, זה נותן תיאבון, ואפשר משם להתקדם הלאה. אוקיי? אז לפעמים לא שווה לעשות שטויות, פתאום יש חסימת חשבון, פתאום יש הגבלה, פתאום כל מיני השעיות, כל מיני כאלה בעיות, ואחרי זה להתחיל לכבות שריפות ולטפל בזה, זה לפעמים הרבה יותר קשה. עדיף להתחיל על בטוח, כמו שלא הייתי רוצה שחבר שלי ייצג אותי בבית משפט, הייתי הולך לבעל מקצוע, הייתי הולך לעורך דין. גם פה אני בונה עסק, יש כאן כסף, יש פה עניינים רגישים, לא הייתי רוצה להתחיל לנסות ולקוות שיקרה נס, הייתי לומד מבעל מקצוע, הייתי רוצה לעשות את זה בצורה נכונה, בצורה מקצועית, כדי להגיע לתוצאות. בואו נראה בזריזות מה זה מחסן FBA. זה אגב מחסן של אמזון, מחסן קטן כמו שאתם רואים, אני אומר בציניות, זה מחסנים ענקיים, יש כאלה אגב מאות ואלפים בכל ארצות הברית, זה מחסנים בסדר גודל עצום, אגב זה פשוט כאילו תצלומי אוויר, תבינו כמה זה גדול. בתוך המחסנים זה מדפים אינסופיים, זה רק אגב חלק מתוך המחסן, זה מחלקת הספרים למשל, וגם חלק מתוך המחלקה. יש לנו פה עוד כל מיני זוויות של המחסן ועוד זוויות. בקיצור, ככה עובדים המחסנים בצורה מאוד מסחרית. כמו שאמרתי, אלפי ועשרות אלפי מוצרים יוצאים כל שעה מהמחסנים ומשוגרים לכל היעדים בארצות הברית וגם בעולם כולו. ככה עובדים המחסנאים, שאגב יש מעט מאוד עובדים בתוך המחסן, כי רוב העובדים בעצם הם לא אנשים, הם לא בני אדם, זה בעצם רובוטים. גם תכף אנחנו נראה איך הרובוטים, אבל יש פה, אנחנו רואים אולי משהו כמו 10 אנשים, אולי בכל המחסן יש לנו אולי 30 אנשים, שבלי הרובוטים היה צריך להיות שם אולי 5,000 אנשים. אבל אלה רק אנשים שעושים מה שנקרא את הביקורות איכות, ולראות שאין כל מיני טעויות של בעיות. הנה אגב משלוח קטן של פלייסטיישן 4 בזמנו, אני מניח שהזמנה כזאת נמכרה תוך שעות בודדות באתר. הנה הרובוטים שפשוט עושים את כל העבודה הקשה, הם כל המתרוצצים, הם פשוט מביאים סחורות מכאן ולכאן, ועוברים ופשוט מביאים ישר את המדפים לאנשים שפשוט משם אורזים את זה הלאה,
הנה אתם רואים אגב מחסן שלם, מכל מה שאני אגב רואה פה, אני רואה פה רק עובדת אחת מסכנה, וכל השאר מי שבעצם עובד פה זה המחסנים, זה הרובוטים, כן? יש אגב רובוטים בכל מיני גדלים, יש רובוטים שמתעסקים בפלטים, בלולים ובקונטיינרים כאלה קטנים ופשוט מזיזים סחורות וארגזים, ויש גם את כל המסועים שפשוט הסחורות מתעופפות ישר לתוך המסעיות ומשם לבתי הלקוח, ולכן אמזון מסוגלים לטפל במיליוני הזמנות ביום ולספק אותם תוך יום-יומיים לבתי הלקוח. הנה אגב מחלקה קטנה בתוך המחסן של ניו בלנס, שוב ככה סחורות זזות, באות, עוברות, וזה הממציא של אמזון למי שלא ידע, ג'ף בזוס, שהיום אגב נעמד בכמה מיליארדי דולרים, הוא בעצם ייסד והמציא את הדבר הזה שנקרא אמזון, והעתיד של אמזון זה ברחפנים, רחפנים יגיעו לבתים עם החבילות, עניין של כמה שנים והם יפתרו את כל הרגולציות מבחינת העניינים שם של שטחי אוויר וכולי, ואני גם מאמין שתוך כמה שנים אנחנו נרים את הראש לשמיים ואנחנו פשוט נראה פיצות מעופפות וכל מיני מוצרים שנשלחים ללקוחות. כבר שמעתי כמה מיזמים פה בארץ שמנסים לתפוס את הדבר הזה, זה הולך לקרות ובגדול, אז תהיו מוכנים לשינוי הזה. ובאמצעות הרחפנים אני מאמין שברגע שאני מזמין באמזון, בין כמה דקות לכמה שעות המוצר מגיע אליי הביתה. למה לא? זה אפשרי לגמרי. עוד כמה המצאות של אמזון זה הדש בטון, אני יכול פשוט לשים כפתורים כאלה בכל מיני מקומות בבית, נגמרה לי האבקת כביסה, אני פשוט לוחץ על הכפתור ולמחרת או יום-יומיים אחרי זה מגיע אליי אבקת כביסה הביתה של טייד. אז כמעט לכל מותג יש לי מין כאלה כפתורים, אני פשוט ממקם אותם בכל מיני מקומות בבית, נגמרו לי השקיות של הפח, לחצתי, טרח, הופ, המוצר בדרך אליי הביתה. נחמד, זה באמת עובד. עוד איזשהו פטנט של אמזון, מין איזשהו סורק ברקוד כזה, אני פשוט יכול או לדבר אליו ולהגיד לו, בא לי עכשיו נקניקיות בבקשה, הופ, נשלח אליי, או שאני פשוט סורק, חסר לי סוכר, חסר לי קפה, חסר לי, אני פשוט מייצר סל קניות ושולחים אליי הביתה. יש להם גם את האמזון פריים נאו, מה זה אומר? משלוחים תוך שעה, 1 hour delivery. והדבר הזה אגב עובד היום, זה כבר ניסוי שעובד כבר יותר משנה בהצלחה, לפחות ב5 ערים בארצות הברית. יש לי במקרה אגב בן דוד שגר בלוס אנג'לס, וסיפור קטן, הוא סיפר לי שלפני 3 חודשים הם עשו איזה ערב בנים ככה בבית, קצת שתו, קצת ככה כל מיני חגיגות, עשו כזה ברביקיו, 11:30 נגמרו הנקניקיות. מה עושים? אף אחד לא רוצה לרדת למטה להביא. אמרו יאללה, יש פה למישהו איזשהו אמזון פריים, אחד אמר, פריים נאו, אחד אמר כן, לי יש כזה מנוי. בקיצור נכנסו, קנו, תוך 45 דקות דפיקה בדלת, שליח של אמזון, מביא להם את הנקניקיות. זה אמיתי, זה קורה, זה עובד, ובקיצור אמזון שוב מתייעלים ומספקים את המוצרים מאוד מהר ללקוחות, לבתי הלקוח, והופכים את השירות לחוויה ולזמינות וכל הדברים האלה בעצם מייצרים יתרון יחסי של אמזון על פני כל המתחרות. אוקיי, אז אני מיד מעביר את השידור לערן בלאושטיין, שהוא יראה לכם אגב כל מיני דוגמאות של חלק ממוצרים שהישראלים מוכרים, קצת על פרייבט לייבל, על כל מיני חידושים וכולי, שיטות להצלחה, מקפצה של מחירות וגם מוצרים שעובדים, ואני מקווה שעוד מעט גם יצטרף אלינו האורח, עוד בחור בשם ערן אלבז, אני מקווה שהוא איתנו. אז בואו נעביר את רשות השידור לערן, שהוא אגב המרצה והמנחה והמומחה לאמזון בארץ, מישהו שבא מהשטח, אחד שמנהל חדר מסחר פעיל מאוד, בהיקפים שאני הייתי שמח להגיד, אולי ערן יספר לנו קצת, ובוא ערן קח את השידור ובהצלחה בינתיים. Make presenter. אוקיי, ערב טוב לכולם. ושם באמת יראו בצורה טובה יותר. דואג פה לדברים הטכניים, תוכלו לראות. אז כמו שאסי אמר, שמי ערן בלאושטיין, ואני באמת מעביר את הקורס כבר תקופה די ארוכה. אני היום יחסית עייף, אבל זה לא פוגע במוטיבציה. אני חזרתי הבוקר מהכנס משווקים של גוגל, שהיה מאוד מאוד מעניין.
אני מגיע מתחום השיווק, הרבה מאוד זמן עוסק בשיווק. שיווק בעולם הווירטואלי הוא כמעט אותו הדבר, בין אם אנחנו רוצים לשווק את החנות באמזון, באי-ביי, בסופו של דבר הטכניקות שיווק הן מאוד דומות כשצריך לעשות את ההתאמות. אז הבוקר ככה חזרנו מאירלנד, ששם הכרנו את החידושים שיש ואת האינטגרציות שגוגל מציעים גם היום לסוחרים, שיטות מאוד מעניינות שמאפשרות לנו גם להיכנס לגוגל מרצ'נט, בעצם לזירה של גוגל, כמעט בלחיצת כפתור מאמזון ישירות לגוגל וגם לזירות אחרות. אני סוחר כבר הרבה מאוד שנים, היו תקופות שניהלתי חנויות עבור אחרים, עם הזמן הבנו שהצוות שלנו עדיף לנו בעצם לנהל את הזירות עבור עצמנו, ובעצם להשאיר את כמעט הכל בבית, שזה מה שאנחנו עושים היום. בשנה וחצי האחרונות אני גם מלמד ומוביל לא מעט סוחרים להצלחה, מצליח לכוון אותם בדרך הנכונה. מי שיסתכל ככה על התמונות, אז התמונה הימנית זה היה ההומור של גוגל, הודיעו לנו שנקבל פיינט של גינס, ככה כולם חייכו, ואז קיבלנו פיינט מאוד מאוד מוקטן כזה וחמוד, שהיה באמת מעניין ושישע את כולנו. מי שרואה באמצע זה בעצם הלוח שאפשר לכתוב עליו, ככה קצת להביע את עצמך. תמונה האמצעית שהאמת היא קצת קטנה, אין לי את הדרך להגדיל אותה, שרואה את התמונה הזאת, היא בעצם מדברת על זה שמי שנכנס לשווקים החדשים, מתחיל בעצם, מגיע ל-high reward, לפרסים גבוהים, לרווחים גבוהים, ואמזון היום זו בעצם הזירה החדשה והשולטת ביותר, ומי שנכנס בזמן מצליח עדיין להגיע, והרכבת של אמזון ממש עכשיו בתחילת דרכה, כמה שזה נראה שהיא בשיא כוחה, וכמו שאמרנו אפשר לראות את זה גם מהמניה של אמזון שמתחזקת מאוד. כמו שאמרנו, אמזון זה הבסיס בעצם וההתחלה שהכי טובה שיש לעסק, כי אמזון בעצם מחזיקה לנו את כל המוצרים במחסן של אמזון, ומאפשרת לנו בדרך הזאת לקחת בעצם את המוצרים בלי להתאמץ, לשים אותם במחסן, ומשם להתעסק בעצם רק בשילוח, כשאמזון נותן את השירות לקוחות, ואז בשלב השני, באמצעות תוכנות, פה אנחנו רואים הדגמה של תוכנה שנקראת צ'יפ סטיישן, בעצם לתת את המוצרים שלנו לכל ארצות הברית, גם לזירות אחרות, בעצם והכל בלחיצת כפתור. מאוד מאוד נוח ופרקטי, ומאפשר להתרחב מאוד בקלות, בצורה מאוד מעניינת. אז מה ככה התחדש באמזון? אמזון אחד הדברים היפים בה, ומה שגם כיף לי כסוחר, אני תמיד אוהב להתחדש, אני תמיד אוהב ללמוד, אני משתעמם מאוד מהר. אמזון כל הזמן מתחדשת, כל הזמן אנחנו רואים דברים חדשים. יש את אמזון ביזנס שעוד מעט נדבר עליו, שחוגג בדיוק שנה, שנועד לבעלי העסקים. מרץ' ביי אמזון, שזה בעצם תוכנית שנועדה לתת את האפשרות שאמזון מדפיסים עבורנו על חולצות, עושים את כל העבודה, ואנחנו בעצם זוכים ברויאלטיז, זוכים לקבל תמלוגים, תוכנית מאוד מאוד מצליחה. אמזון שראתה את ההצלחות גם של אצי ושל הזירות של ההנדמייד, עד לאחרונה אמזון ממש כיוונה למוצרי צריכה, וזה מה שנתן את הכוח, כמויות אדירות של מוצרים, עברה גם להנדמייד, למוצרים שמיוצרים בעצם אחד-אחד. אמזון קסטומייד, בעצם התוכנית של אמזון, שבה אנחנו יכולים להכין את המוצרים בהתאמה אל הלקוח, ובעצם להכין את זה בדיוק כמו שצריך, אוקיי, אז בואו נתחיל לדבר. אז קודם כל אמרנו, מרץ' ביי אמזון, תוכנית שהושקה לפני כמה חודשים, תוכנית מאוד מאוד מעניינת, כמו שאתם רואים זה הדף כניסה שלה, היא מתחילה ב-request invitation, התוכנית מצליחה ברמות מסחררות, כיוון שהיא פתחה אופק בעצם לכל מי שיש לו רק רעיון עיצובי, לא צריך כמעט לעשות כלום, להכין את הרעיון, לתכנן אותו בדיוק לפי הכללים של אמזון, ואמזון משקיעה הרבה מאוד בפרסום, נכון להיום זמן ההמתנה לקבלה לזירה הוא בערך חודש וחצי, ואז בעצם נפתח לנו האופציה למכור עיצובים שלנו על גבי חולצות, אנחנו מעלים את העיצוב, אמזון מדפיסים אותם עבורנו, שולחים ללקוח, מטפלים בהכל, ולנו נשאר רק להתעסק בעצם בצד העיצובי, נתנו מקום גם לאומנים בצורה מאוד מאוד פשוטה. אתם יכולים לראות, זו דוגמה של חולצה,
בעצם הושקע באמזון. אתם יכולים לראות שהם גם הכינו את הכל בצורה נכונה, אתם רואים fit as expected 70%, כלומר גם זה, אנחנו מכוונים את המוצרים, מעלים את זה בצורה מאוד מסודרת, יכולים לתת אינדיקציות מדויקות בעצם ללקוח על הגדלים, מדידות מדויקות, והתוכנית הזאת אפשר להגיד שהיום צוברת תאוצה, ונראה שהיא הולכת להיות הדבר הבא. מדברים גם היום על מוצרים נוספים, כוסות, אביזרים, כל מיני דברים, תוכנית מאוד מעניינת שהתחילה בחודשים האחרונים. עכשיו נחזור חזרה לתוך הזירה המרכזית. כמו שאמרנו, אמזון נכון להיום מיועדת למוצרי צריכה בעיקר, כמו שהדגים אסי, תאי, דווקת כביסה, חיתולים. האמריקאי קונה הכל, חסר לו משהו, הוא לוחץ, תוך יומיים זה אצלו, יותר מהר מללכת לחנות, עד יומיים, עד 48 שעות ללקוחות הפריים. רוב הרוכשים מארצות הברית הם לקוחות פריים, לקוחות שזכאים לשירות הזה בתשלום שנתי ובעצם לא משלמים על המשלוח, והם הצליחו לחדור מאוד יפה. אבל אמזון נותנת לנו המוכרים בעצם את האפשרות להתרחב כל הזמן, כמו שאמרנו, עוד ועוד, והם פתחו לפני שנה, בדיוק עכשיו הם חגגו שנה, את האמזון ביזנס. אמזון ביזנס נועד בעצם לתת פתרון שגם עסקים ירכשו באמזון, יעדיפו לרכוש באמזון. אז קודם כל בואו נסתכל מבחינת הקונה, מה בעצם יש באמזון ביזנס. קודם כל אין דמי הרשמה. עסקים בדרך כלל הרי קשה מאוד לשכנע, להיכנס, דמי הרשמה, תוכניות, נרשמים, מציגים רק את המספר וואט, הרשמה מאוד קצרה ומהירה ונהפכים להיות חברים. לא צריך לשלם את המנוי פריים, כמו שאמרנו, לקוחות, למרות שהוא בסך הכל הרוב $100, לקוחות עסקיים לא אוהבים בדרך כלל להתחייב להוצאות קבועות, זה לא נראה טוב בדוחות, לכן נתנו להם אופציה של שילוח חינם להזמנות מעל $49. הסיבה הזאת גם הרבה מאוד עסקים משתמשים וחברות אמריקאיות נכנסו לתחום, וגם על זה עוד מעט קצת נדבר. התוכנית כמובן פתוחה רק לעסקים מארצות הברית. אנחנו כישראלים, אם אנחנו רוצים להירשם, אנחנו נדרשים לחברה אמריקאית, שזה גם לא משהו מורכב מאוד, והוא שלב התפתחות מאוד הגיוני לעסקים, ואנחנו מתחילים לראות כבר היום לא מעט מהתלמידים שלנו מתקדמים לשם, מה שמעלה אצלי חיוך גדול מאוד. הלקוחות העסקיים זה לקוחות שקונים בכמויות, לקוחות חוזרים, והם בעצם יכולים ככה לקבל מחירים מיוחדים, הנחות מיוחדות, מבצעים מיוחדים, ימים מיוחדים, פרסומים שמותאמים עבורם. זה מבחינת הלקוח נתן בעצם פלטפורמה נהדרת, כשאחד הבנפיטס, ההטבות הגדולות ביותר, זה שהלקוחות המסחריים תמיד מנסים לעקוף, תמיד מנסים להגיע ישירות, ואנחנו רואים הרבה מאוד מוכרים שפתאום הופכים לספקים, פרייבט לייבל שבאמצעות הדבר הזה פתאום מוצא לעצמו משווקים בארצות הברית, מותגים שנרכשים בכמויות וקשר ישיר שנוצר ללקוח. בואו נכיר את אמזון ביזנס מבחינת המוכרים. כמו שאמרנו, אמזון ביזנס מאפשרת לנו המוכרים להציע הצעה ספציפית טובה יותר מלקוחות עסקיים, להוריד בעצם את המחיר שלנו. מעבר לזה אמרנו הרי שלקוחות עסקיים בדרך כלל ירכשו יותר ממוצר אחד, אם אנחנו מדברים בטח על מוצרי צריכה, לא יודע, שטחן, טלפון למשרד, אפילו אוזניות, כל דבר הם יכולים לרכוש בכמות גדולה יותר, ואז אנחנו יכולים להציע בעצם ללקוח, אם תקנה אחד זה יעלה לך $10, תקנה 2 יעלה לך 15, תקנה 10, ניתן לך את זה $12 וכן הלאה. בעצם אנחנו יכולים לתת הנחה בהתאם לכמות. אמזון משפרת אותנו המוכרים בצורה מאוד מהותית. יש לנו עמלה של 6% בלבד, ויש קטגוריות שאפילו פחות מזה. אנחנו גם רואים 2 ו4%, מקבלים גם כל הזמן הצעות מאמזון להטבות עוד יותר גדולות בעמלות, כדי שנוכל להציע מוצרים מחירים תחרותיים. וזה בעצם, אנחנו לא צריכים אפילו ברוב המקרים לספוג את ההנחה, כיוון שזה כמות גדולה, העמלות שלנו לאמזון יורדות, יש לנו משלוח פעם אחת, 6% הנחה. אחד הדברים שאנחנו שומעים זה, אני לא רוצה לשבור את המחיר, אני רוצה לשמור על רף מחירים גבוה, אני רוצה להציג את המותג בצורה טובה, אני רוצה בעצם לשמור על המחיר. אז המחיר העסקי לא מוצג באתר, ולא מתאפשר באמצעות ה-API. ה-API אנחנו תכף נראה גם קצת תוכנות שעוזרות לנו. המחיר העסקי לא ניתן לניתוח באמצעות התוכנות, וככה בעצם אנחנו יכולים לתת הנחה, להגיע לכמות מחירות אדירה, בלי שאנחנו פוגעים בעצם במחיר של המוצר, או אם זה מותג, ליצור תחרות קשה בתחום, ולהצליח בעצם לקחת הרבה מאוד מחירות. הרבה מהלקוחות האמריקאים בכלל לא כל כך עדיין התחברו לשירות, ולכן יש לנו שם ממש וקום מאוד מאוד נחמד, שפתאום העיף כמעט את כל מי שנכנס אליו בכמויות מחירה בצורה יפהפייה.
ההרשמה מתאפשרת באופן אוטומטי למוכרים שהמוצר שלהם נרכש על ידי לקוחות עסקיים, פשוט מתחילים למכור מוצר עסקי ואנחנו די מהר מקבלים את ההזמנה הזאת שהיא מאוד מאוד נוחה. מי שיצא לו לראות ומסתכל באמזון ראה שיש דפים שנראים כמו דפים רגילים, דפי מוצר שהם פשוטים, מציגים את המוצר בצורה רגילה, יש דפים שהם הרבה יותר מושקעים, נראים ממש כמו אתר HTML, ממש יפים. אז זו גם אחת האפשרויות שנותנת לנו מוכרי האמזון ביזנס, ואז אנחנו יכולים להציג את המוצר שלנו בצורה הרבה יותר יפה, והרבה יותר מושכת, מה שמגדיל מאוד את אחוז ההמרות, מגדיל את המחירות, וכמובן שניתן לפרסם גם ישירות ללקוחות העסקיים. כל התהליך הזה גורם גם לדירוג של המוצר שלנו לעלות מאוד, כמות המחירות באמזון היא אחד הפרמטרים החשובים, שם על השקות, על מבצעים, על כל מיני טכניקות שאנחנו עושים, וככה בעצם אנחנו מצליחים להגיע בתקופה די מהירה למחירות מאוד גבוהות, גם על ידי כל מיני סוחרים שבעצם זה הטכניקה שלהם לחפש את המבצעים אצלנו ולמכור במקום אחר, ואנחנו צריכים להגיע למחירות גבוהות מאוד, ואפילו למוכרים שקונים מאיתנו כביזנס, מחזירים את המוצר לזירה, בעצם ריבוי מוכרים מצליחים בצורה הזאת לקדם את המוצר בצורה מאוד מאוד חזקה וטובה. סתם לקחתי מתוך המייל שלי, מייל שקיבלתי בדיוק, אתם יכולים לראות, ביום שבת, פשוט, יכולים לראות, פתאום לקוח מזמין 10 יחידות מסוג אחד, 2 יחידות מסוג אחר, לקוחות עסקיים נכנסים, עושים רשימות, הייתי לוקח דוגמאות מאחור, אפשר למצוא גם 10 ו-12 סוגים של מוצרים שונים. לקוחות עסקיים נוטים בדרך כלל להיכנס, לעשות פעם אחת את הרכש שלהם בצורה מסודרת, ככה אנחנו זוכים להזמנות מאוד גדולות ולהריץ את הדברים. אוקיי, אפשר גם לראות איך זה נראה מהצד כשאנחנו נמצאים בתוך הממשק מחירה שלנו, אז את אותה מחירה שראיתם הרגע מוצגת ככה שהגיעה לי הודעה במייל נחמדה, אפשר לראות, נוצרה מחירה, מחיר די זול של המוצר, $30, לא מחיר יקר, אבל עדיין ברגע שאנחנו הצלחנו למכור, אנחנו מגיעים פה ל$360 במחירה אחת, שימו לב, כשהעמלות הן מאוד מאוד נמוכות, השילוח כמובן שגם אנחנו וגם הלקוח מזוכים עבורו, ובעצם אנחנו מצליחים לתת את זה ללקוח בלי עלויות שילוח לא עבורנו ולא עבור אמזון, ולקבל בעצם כמעט את כל הרווח בכיס שלנו בעמלה מאוד מאוד נמוכה. אוקיי, אז אחרי שהבנו בעצם את הגישה ללקוחות העסקיים, כמו שאמרנו, אמזון בשנה האחרונה התרחבה עם הרבה מאוד זירות. הגענו ללקוחות העסקיים, אבל יש שוק שלם של אומנים, מי שמכיר את אצי שולטת כמעט באופן מוחלט בזירה של האומנים, או שלטה עד לאחרונה אפשר להגיד, עד שאמזון נכנסו עם ההנדמייד, שזו תוכנית שקיימת כבר קצת יותר משנה. הכניסו אפשרות של בעצם מי שמייצר מוצרים לבד, מי שיש לו רוקח לבד, מי שמכין את המוצרים לבד, בעצם מכין את המוצר one by one, יכול להיות גם ממש מוצר יוניק, מוצר ייחודי לחלוטין, או מוצר שהוא מוצר בעצם שיש ממנו כמות מוגבלת, מייצרים בסדנה קטנה, במקום קטן, אתם יכולים לראות גם את התמונות, ובעצם יש תוכנית מיוחדת עבור האומנים שמאפשרת להציג. אחד הדברים היפים שאנחנו רואים פה, מי שנכנס לאמזון, אחרי זה הלך לפייסבוק או הלך למקום אחר, אמזון משקיעה המון בפרסום של התוכניות החדשות כדי להשיק, ואנחנו המוכרים זוכים פה פשוט לפרסום חינם של המוצרים שלנו, ולנתח מחירות יפהפה, גם למי שיש לו מוצרים ייחודיים, מוצרים שעד היום היה יותר קשה לקדם באמזון, כי לא יכלנו בעצם למכור כמויות גדולות מהם, אמזון הכינה את התוכנית הזאת עבורנו. ואמזון הבינה שהאמזון הנדמייד הוא תוכנית יפה מאוד, אבל אנשים אוהבים קסטומיזציה, אוהבים דברים מיוחדים, אוהבים את זה בדיוק מיוחד אליהם. אם זה וילון, שנכין להם את זה בדיוק לפי הגודל. אם זה מנורה, אולי קצת להחליף את הצבעים, את הגודל, לתכנן. אם זה איזשהו משהו, אתם יכולים לראות שעכשיו מדובר על ה-Father's Day, על יום האב בארצות הברית, אז אנחנו אולי נרצה לחרות משהו במיוחד, או אפשר לשים את זה, אתם רואים, כוסות לחתונה, או כל מיני רעיונות של הדפסה. כל מיני דברים שהם בעצם מותאמים אישית, אנחנו רואים הדפסות תלת ממד, אנשים עושים איתם דברים יפים מאוד, פשוט מזמינים מאתרים שיודעים להכין, ומעבירים את זה לאמזון בהתאמה אישית. אז אנחנו נכנסו בעצם את האמזון custom made, שכל הדברים האלה ביחד נשלטים כולם מתוך אותה הזירה שלנו, בתוך האמזון.com, מתוך הזירה המרכזית, ובעצם כשאנחנו מחפשים בזירה, יש לנו גם את המוצרים האלה, יושבים בתוך הזירה, וניתן לקדם אותם.
עד פה בעצם אנחנו יכולים לדבר על החידושים האחרונים ועל הזירות החדשות שנפתחו בעצם ונכנסו. עכשיו בואו קצת נדבר על מוצרים שאנחנו מוכרים. אמנם השקף פרייבט לייבל, כמו שאמרתי לכם הגעתי היום, אז היה לי קצת פחות זמן להכיל לכם את הדברים. לפני שנעבור לפרייבט לייבל, אני רוצה רגע שנסתכל על איזשהו מוצר שהוא דווקא מוצר גנרי, מוצר מה שנקרא מותג. ויש הרבה מאוד מותגים שאנחנו יכולים למצוא ולראות ובעצם להציג אותם. ואנחנו במקרה הזה רואים משחת נעליים של קיווי. אחד הדברים שאני למדתי לאורך הזמן, וגם אני בעצמי גדלתי לאט לאט הרי בזירה, לא ביום אחד ישר באתי והשקעתי עשרות אלפי דולרים ומאות אלפי דולרים ובניתי עסק גדול. אנחנו מתחילים למכור בקטן וגדלים לאט לאט, ולכן אני תמיד ממליץ לאנשים להתנסות קודם כל עם מוצרים קטנים. אז לקחנו פה דוגמה למוצר, משחת נעליים. עכשיו, אחד הדברים היפים באמזון, אנחנו רואים את המוצר, $11.60, נראה לנו מחיר טוב. חיפשתי פשוט בגוגל להסתכל מה המחיר של המוצר בארץ. משחת נעליים, אתם יכולים לראות, 5.5 שקלים. גם העמלות של אמזון והכל, לא צריך להיות גאון גדול כדי להבין שלא צפויה לנו פה איזשהו קושי, יהיה לנו פה רווחיות יפה. ואנחנו, השאלה תמיד ששואלים, האם זה נמכר או לא? אז באמזון אנחנו לא מנחשים, אנחנו כל דבר שיש אנחנו מנתחים, כמובן שאחרי שבודקים עם התוכנה צריך לעשות בדיקה ידנית ולראות באמת שהנתונים נכונים. אז באמצעות תוכנה, פעם השתמשתי באמצעות תוכנה שנקראת Asset Inspector, החלטתי להשתמש בכל מיני תוכנות, יכולים לראות בעצם את השם של המוצר, איזה ברנד הוא, מי היצרן, איזה קטגוריה, מה הדירוג הכללי שלו, מאפשר לנו ככה מחקר מוצרים מהיר, ו-215 מחירות בחודש, מה שאומר שצפוי להיות, וכמה אנחנו צפויים בעצם להרוויח מהמוצר. כלומר, אנחנו לא מנחשים, אנחנו יכולים לחפש פשוט המותגים ולגלות בדיוק האם אנחנו צפויים למכור את זה, או זה צפוי להיות לנו, יש פחות ביקוש. אז בעצם נוח לנו מאוד. מי שיסתכל על המוצר הזה, אם אנחנו נכנסים, שימו לב, המוכרים פה מוצגים בצד, אני יכול בעצם לראות את כל ההצעות, כל המוכרים שמציעים אותו. שימו לב למשהו מעניין. הרי בסופו של דבר, אמזון מקדם את המוצרים שנמצאים אצלו במחסן בצורה הרבה יותר טובה. מה שדיברנו קודם על הבייבוקס, מי בעצם זוכה בתיבת קנייה. אני אחזור אחורה לעמוד שהיינו בו קודם, שימו לב שאם אני אלחץ על המוצר, יכולים לראות, אוטומטית יופיע מחיר של 13.91 לרכישה מיידית, שהוא לא בהכרח המחיר הזול ביותר. שימו לב שהמוכר הזול ביותר מוכר ב-11.60, כלומר לא בהכרח יוצג לנו המחיר הזול ביותר, אלא יוצג לנו המחיר של מי שבא בייבוקס. ולמה זה? זה מה שיפה באמזון. שימו לב מי בעצם זוכה בבייבוקס, מי המוכר שבעצם זוכה למרבית המחירות באמזון, מי שנמצא בבייבוקס. שימו לב מי שיש לו fulfillment by Amazon, בעצם המוצר יושב במחסנים, כל מה שצריך זה לרכוש כמות של סחורה, ישירות מהספק, הספקים שמחים למכור, להעביר אותו לאמזון, ואמזון מבצעת עבורנו את כל התהליך, בעצם אנחנו מתחרים רק מול הלקוחות האלה, כלומר גם כשישימו לב יש הרבה מאוד מוכרים, רק מוכר אחד בעצם בסופו של דבר, הוא מוכר שמוכר באמצעות הפריים, באמצעות השירות של אמזון. אז אנחנו יכולים לראות. דבר נוסף שאנחנו יכולים לראות גם באמצעות, שימו לב, כלי, בעצם לעקוב אחרי המחיר של המוצר, איך השתנה המחיר ואת כל הגרף של התוצאות. שימו לב, קצת השתנה המסך ולא נורא. אוקיי, אז זה לדוגמה מוצר שניתן למכור, ובדרך כלל אני ממליץ להתחיל עם זה, אחרי זה לתרגל מעט, לשלוח מוצרים בארצות הברית, לתרגל את כל המערכת, ואז בעצם להיכנס כמו שצריך. בואו נמשיך למוצרים נוספים, לראות מה אנחנו בעצם יכולים לעשות. אוקיי, אני רוצה רגע להראות לכם מוצר אחר, מוצר שהוא סלפי. הרבה אנשים רוצים לייצר פרייבט לייבל. ולייצר פרייבט לייבל זה דבר טוב, אחרי שהבנו את זירת המסחר של אמזון, אחרי שהבנו בעצם איך כדאי לעבוד שם. אנחנו צריכים לבחור לעצמנו את המוצר שיהיה בעצם טוב ביותר, יצליח להימכר, לאפיין אותו בצורה טובה. שוב פעם, אנחנו גם נעזרים בתוכנות וגם בידע שלנו. מי שיסתכל יראה שהתוסף שלי פה בצד עוזר לי בקלות
לדעת ישר מה יהיו העמלות, ובסופו של דבר כמה כסף אני אקבל ביד, בהתאם לזה לחשב את עלות המוצר, ולראות אם זה כדאי לי או לא כדאי לי באמת למכור את המוצר. אם אני יורד למטה, אתם יכולים לראות שאני יכול לראות שזה מוצר יחסית חדש, שימו לב בסך הכל במרץ התחלנו למכור אותו, ומה שעושים בהתחלה בדרך כלל מחיר נמוך כדי להגדיל את הנפח מחירות, אז מעלים את המחיר, אפשר להגיע למחירים גדולים, להגדיל את הרווחיות, אז בדרך כלל אם התחרות גדלה או שרוצים לשמור על המקום, שימו לב, המחיר יורד, אבל בעצם באמצע כבר הצלחנו להחזיר את מרבית הרווחיות ולהגיע כבר לרווח נאה מאוד. ברור לכם שאם גם $8.5 מרוויחים, אז $13 ומעלה, כמובן שאנחנו מרוויחים מאוד מאוד יפה. גם פה יש לנו גם תוכנות חינמיות, אנחנו יכולים להסתכל לדוגמה בתוכנה שנקראת קאמל קאמל קאמל, ואז בקאמל קאמל קאמל אותו הדבר, לראות בעצם, שימו לב, מתחילים בדרך כלל עם מחיר גבוה, לייצב אותו, אז אפשר לתת הנחות. אחד הדברים, וזה גם הכנס של גוגל הדגישו לנו, הם קצת צחקו על המידל איסט, הם אמרו, אתם לא יכולים לתת מבצעים כי אתם מתחילים תמיד ממחיר נמוך מדי. לכן תמיד מתחילים ממחיר גבוה, האמריקאים אוהבים מבצעים, יש לנו את האופציה לתת, ונותנים מבצעים, אחרי זה המחיר טיפה ירד, שימו לב איזה קפיצה של מחיר. כשבמקביל לזה, שימו לב, זה פרייס היסטורי מחיר, אנחנו יכולים לראות גם כמה יחידות בעצם נמכרו. שימו לב שהמחירות עדיין חזקות מאוד, ושימו לב, הנה פה לבטן הקטנה שאתם יכולים לראות, היא בדיוק במקביל לעליית המחיר. אבל עדיין מי שמכיר כמה יחידות מכרנו מול כמה רווח, תמיד שווה לשחק עם המחיר ואפשר להזיז, הגרפים כמובן לא מראים שינויים יומיים, שאותם הרבה פעמים אנחנו עושים, מבצעים בסופי שבוע וכל מיני טכניקות, הם מראים לאורך הזמן. ואנחנו יכולים לראות את זה, אם אנחנו משתמשים בתוכנת ניתוח, שימו לב, זה לדוגמה ניתוח, אני מדליק תוכנה שנקראת ג'אנגל סקאוט, אני יכול לראות שהיא משערת 3,200 מחירות בחודש, מספר נאה לכל הדעות, יכולים לראות שהדירוג, רנק, יש דירוג בכל קטגוריה, כאשר המוצר שנמכר ביותר הוא בדירוג 1, המוצר הכי שפחות נמכר הוא האחרון בקטגוריה, 400, אבל אם תסתכלו על המוצר, הוא נמצא מספר 1, בסט סלר. אז איך זה? התשובה היא מאוד קלה. בקטגוריה הראשית הוא מספר 400, בתת קטגוריה של מקלות סלפי הוא מספר 1, ואפשר להגיע לזה בתתי קטגוריות כמו מוטות סלפי, שהן לא קטגוריות גדולות. אם אני מדליק שוב פעם את התוכנה של האסים אינספקטור, שימו לב את התוכנה השנייה, אני מקבל 1,310 מחירות. גם התוצאה הזאת טובה וגם התוצאה הזאת טובה. אבל תשימו לב להפרשים הגדולים בין התוצאות שהתוכנות נותנות לנו, וזה בדיוק נובע מכל מיני פרמטרים, איך שהם מחשבים, וצריך לדעת בעצם איך לנתח את הדברים, כדי לא לקבל תוצאות שגויות בסופו של דבר. אוקיי, אז ראינו לדוגמה מוצר שלנו מאוד מאוד מצליח, מוצר שהוא מוצר טוב מאוד, מוצר שבעצם אפשר להריץ אותו בצורה טובה מאוד. אחד הדברים אבל החשובים כשאנחנו באים לבחור פרייבט לייבל, אנחנו ממליצים תמיד לא ללכת על המוצרים הגנריים. אנחנו אומרים כבר אנחנו לא יכולים לראות עוד קוטי שום ועוד סוחט לימון, ועוד כל מיני מוצרים כאלה, הנה אם אני אעשה חיפוש של למון, צריך להיות באנגלית, למון, סקוויזר, תראו כבר כל אחד מי שניתח משתמש בתוכנה רואה שזה המוצר הכי נמכר, נמכרים המון, יכולים לראות פה את הדירוג בקטגוריה, אז יכולים לראות שבאמת המוצרים האלה רצים, אתם רואים כל זה ספונסר, איפה שרואים פרסומות, המון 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 תחרות קשה מאוד. אנחנו תמיד רוצים ללכת אחרי החידושים ואחרי הדברים הטובים, כי שם נמצא הרווח. כמו שהסברתי לכם קודם, מי שבעצם הולך על החדשנות, הולך על המקום הנכון. לפני 2, לפני 3, אמזון, הפרייבט לייבל היה החדשנות. פשוט היינו הולכים על המוצרים הכי גנריים, זה הלך פשוט בצורה יפהפייה. באמת יכלנו פשוט לזרוק את החכה למים, אני תמיד הייתי אומר, וישר להוציא דג. היום אנחנו צריכים לשים את הפיתיון הנכון, לכן אנחנו צריכים לבחור בעצם את המוצר הנכון. אני רוצה לתת לכם דוגמה אחרת שלקחנו, וזה בדיוק גם דוגמה של מוצר שכל אחד יגיד, וואו, הוא נהדר. יש פה משקפיים של virtual reality, כולכם בטח ראיתם את החידושים, לאחרונה יש את כל התחום החדש שעולה, virtual reality, 4K, ופה בעצם המקום להרוויח, אבל זה דורש מאיתנו לקצת מקצועיות, ולמה? משקפיים של virtual reality עולות בין $4 ל$11, לא ניכנס, קנית מפה, משם, כמויות, איכות, כך או כך זה מוצר זול, שימו לב, ביחס לעלויות מחירה. בגלל שהוא מוצר חדש יחסית,
אז כמובן שהתחרות בו עדיין, ואף מוכר עדיין לא צבר ותק, ואף אחד לא שולט בתחום. יש באמת שתי משקפיים של מותגים שהם קצת יותר שולטות בתחום, אבל אם אנחנו נסתכל, אתם יכולים לראות 7 ריוויוז בסך הכל, כלומר בסך הכל 7 אנשים נתנו חוות דעת, כלומר המוצר לא יותר מדי, זה 52 חוות דעת. חוות דעת בעצם מראות כמה אנשים הגיבו, ואנחנו בדרך כלל עושים הרבה מאוד פעולות שיווקיות כדי להגדיל את כמות החוות דעת, ולהשיג 7 חוות דעת זה ממש לא קשה, זה אפשר אפילו מחברים, איך אני אומר תמיד בקורס ימינה שמאלה, או ממכרים, זה לא איזה כמות, או אפילו 50, כלומר התחרות פה לא קשה. לעומת אם אנחנו נסתכל על הלמון סקוויזר שהיינו קודם, יכולים לראות כבר 360 חוות דעת, 266 חוות דעת, 470, שימו לב, התחרות הרבה יותר חזקה. אפילו אלה החדשים שרק התחילו לפרסם, שימו לב, הם נדרשים להרבה מאוד חוות דעת. בעצם על פניו נראה כמו המוצר הכי גאוני שיש. שימו לב, מספר 1, מריצים, אפשר לקדם אותו, אפשר להוסיף שלט ככה שהוא יהיה יותר טוב, ולרוץ קדימה. וזה אני קורא הטעויות שהתוכנות עושות. הנה, אם לצורך העניין אני מדליק את התוכנה של האסין אינספקטור, התוכנה שהדלקנו קודם, יש כל מיני תוכנות שאנחנו עובדים איתן במהלך הקורס, צריך לדעת לעבוד איתן בצורה הנכונה. שימו לב, אם אנחנו מסתכלים, אז אפשר לראות שהמוצר הראשון שראינו 208, 868, 3,300 מחירות, 800, שימו לב, כולם מוכרים, פשוט כולם. אם אני חוזר לדף של התוצאות, שימו לב, גם מי שחדש יותר, גם מי שישן יותר, דירוג גבוה יותר, נמוך יותר, כולם מוכרים. פשוט תחום מדהים, נראה על פניו, מעולה. פשוט מה יכול להיות יותר טוב מזה? רווח גדול, שימו לב, 208 יחידות, 56,000, 15,000, 1,500 יחידות, כל דבר שאנחנו מסתכלים עליו. שימו לב, התחרות על פניו נראה אפילו, שימו לב כמה מדהים. זה יש 0 ריוויוז והוא מצליח למכור 876. נראה מתנת שמיים. וזה המקום שאני תמיד אומר לכולם, If it's too good to be true, it ain't true. אם זה טוב מדי כדי להיות אמיתי, כנראה שמשהו פה לא נכון, ופה אנחנו צריכים בעצם לדעת ולהסתכל ולחשוב למה זה לא נכון. אני יכול להגיד לכם שגם סוחרים מקצועיים על השאלה הזאת בדרך כלל נופלים ולא מצליחים להגיד לי, אבל מה פה לא נכון? המוצר הזה הוא פשוט מעולה, הוא זול, הוא חדשני כרגע, קל להשיג אותו, כל הדברים, הוא מוצר פשוט מה שנקרא, אומרים תמיד לחפש מוצר שהוא לא מורכב מדי, שהוא לא מוצר לא טוב, שהוא לא מוצר רע, שהוא לא מוצר שבעצם, הוא מוצר מאוד פשוט, אין פה סיבה שיהיו החזרות, בסך הכל חתיכת פלסטיק, מי שמכיר לגוגל יש אפילו משקפיים כאלה מקרטון שמרכיבים, מוצר מאוד מאוד פשוט. פה מגיע בעצם המקום שאנחנו צריכים לדעת איך להסתכל ולמה לא לגעת בו. וזה בדיוק המקום שצריך להיות מקצועיים, ואני יכול להגיד לכם, מבין התלמידים לאחרונה, לכן אני גם מכיר אותו, פסלתי את המוצר הזה להרבה שחשבו ללכת עליו. כמו שאמרתי לכם, בתחילת הדרך, כשאנחנו לוקחים מוצר, בדרך כלל אנחנו עוזרים בכל מיני טכניקות, בשיטות פרסום, קידום, בעצם לקבל חוות דעת חיוביות, וכמעט כל מוצר שתראו בתחילת דרכו, הפידבקים שלו בהתחלה, החוות דעת יהיו טובות מאוד, ועם הזמן בעצם החוות דעת יהפכו להיות אמיתיות, אלא אם כן נעשה תרגילי קידום נוספים. אז בואו נסתכל רגע, אני רוצה שתסתכלו ותראו ש7% מהקולים, אני יכול להגיד לכם שזה יעלה עם הזמן, אמרו בעצם שהמוצר הזה לא טוב. אם אני אכנס למוצר אחר, לא משנה, סמסונג זה המותג, הכי שולט בתחום, אני אכנס למוצר אחר, גם אלחץ על החוות דעת, שימו לב, 14% אמרו שהמוצר לא טוב. ופה מגיע בעצם ה-catch 22. נכון שהמוצר הזה יעשה לנו הרבה מאוד כסף מהר מאוד, כמעט בלי השקעה, אבל אמזון חשוב להם מאוד האיכות של המוצרים, הבדיקה ושל לקוחות מרוצים בסופו של דבר. מבחינת האמזון, מעל 3% מהלקוחות, אם הם לא מרוצים, אתם תראו מהר מאוד שהמוכרים פה פשוט יתחלפו. בדרך כלל אנשים שמשתמשים במגוון חשבונות וטריקים לא תקינים. מה שיקרה פשוט, החשבון ייעצר מלמכור. ברגע שיהיה לנו אחוז החזרות כאלה גבוה, תגידו לנו, אדוני היקר, את המוצר הזה אתה לא מוכר יותר, אנחנו נתקע עם סטוק בארצות הברית. לכן כשאנחנו באים לבחור מוצר פרייבט לייבל, אנחנו משתמשים בכל הכלים ובכל השיטות שיש לנו לנתח, אבל צריך לדעת גם לבדוק גם את הפרטים הקטנים, וזה דוגמה לאיך שאנשים נוטים ליפול. אוקיי, אני רוצה לדבר על עוד שני דברים קטנים, לפני שאנחנו מסיימים ככה שהבטחתי, וזה בעצם איך אנחנו יכולים להשתפר כמוכרים בעצם. רובנו בתחילת הדרך, איך אני קורא לזה בארץ, יש תנועת העדר, צריכים בעצם להעביר את הכסף מאמזון לישראל. מי שמכיר באי-ביי, עושים את זה באמצעות פייפל,
כאשר אם אנחנו רוצים לעשות את זה מארצות הברית, אנחנו חייבים לקבל את זה לחשבון בנק אמריקאי. כמעט כל המוכרים בארץ, כמו שאמרתי, תנועת העדר, משתמשים בחברה שקוראים לה פיונר, גם אני ממליץ להשתמש בה, אין בה דמי הרשמה, נוחה מאוד, נעימה, חברה אגב שהוקמה פה על ידי ישראלים, אבל העמלות יחסית גבוהות, ולכן כדאי להכיר כשאנחנו נכנסים לשוק ולבחור בעצם את הפתרון שהכי מתאים עבורנו. אז יש לנו גם את פיונר, אני יכול לספר לכם שיש עוד לא מעט פתרונות בשוק, אני רוצה עכשיו להראות לכם את הפתרון שהוא הגדול בעולם, אמנם פיונר בגלל שהיא ישראלית היא המוכרת ביותר, חברה שקוראים לה World First, ששוב פעם להם יש עמלת מינימום, לכל חברה כמובן יש את היתרון שלה ואת החיסרון שלה, ואז עמלות נמוכות יותר, אבל מי שמתחיל לעלות בכמויות יכול בעזרתה לחסוך בעצם את העמלות, ואם תחשבו, אם ירדת מ3% ל2%, כולה 1% אתה חוסך, על מחזור של $20,000 זה הרבה כסף, וזה לא מחזור גבוה. אז זה ככה אנקדוטה קטנה שכדאי לחשוב ולשים לב בכל שלב שאנחנו עושים, זה מה שמפריד בין מוכר טוב לבין מוכר. הבדל מאוד מאוד גדול, בעצם שהוא כל הזמן מתפתח ובוחר את הפתרון שמתאים עבורו. ורוב האנשים ברגע שהעסק שלהם מתחיל לרוץ קדימה, זה השלב שכדאי לנו להיות מקצועיים, מי שיודע אני עובד גם באמצעות חברה אמריקאית, גם חברה ישראלית וגם חברה אמריקאית, ולעבוד עם חברה אמריקאית יש לנו הרבה מאוד יתרונות, מהדבר שאמריקאים מעדיפים לקנות מאמריקאים, הדירוג באמזון שלנו עולה, אנחנו יכולים לפתוח חשבון בנק בארצות הברית, ובעצם להימנע מכל העמלות האלה, וזה אחד הדברים שאני מאוד מאוד דוחף את המוכרים, שיחד איתי את הקבוצה שאיתנו, את הקבוצה החזקה שכבר מוכרת יפה מאוד, להתפתח לשלב הבא ולחסוך בעצם את האחוזים הקטנים בניהול נכון. ניהול של חברה אמריקאית הוא לא כל כך מפחיד כמו שזה נשמע לכולם, יש תוכנות אוטומטיות פשוט, הרבה יותר נוח אפילו מלנהל בארץ, שמתחברות לנו לתוך אמזון, עושות את כל הדיווח ולרואה חשבון נשאר לחתום בעצם בסוף, לכן הניהול של חברה אמריקאית הוא לא כל כך מורכב, כאשר יודעים להרכיב אותו. אז ככה זה בקצרה ובתמצית כי זמננו מוגבל, אני מקווה ככה שפתחתי לכם קצת את הראש לגבי איך שבוחרים פרייבט לייבל, שאנחנו לא מאמרים, אנחנו משתמשים בכלים ובניתוח נכון, בודקים את כל הפרמטרים ומצליחים להגיע בעצם למוצר הנכון, צריך לשים לב שמצד אחד אנחנו לא בוחרים מוצר שהוא גנרי פשוט, כי כולם ילכו אליו, בצד שני בוחרים מוצר חדשני וטוב, אבל לא נופלים עם החדשנות. זה הנקודה מבחינתי החשובה ביותר כשאנחנו באים לבחור מוצר אחרי שצברנו את המקצועיות שלנו באמזון. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהחלק הזה. אני עכשיו הולך להעביר את השידור לערן אלבז, שהוא בין ההתמחויות שלו גם מבצע סחר ארביטראז', שהיא טכניקה שאני מאוד ממליץ לתרגל אותה, כדי להכיר את זירת המסחר, לפני שאנחנו ניגשים לדברים אחרים. אז בבקשה, ערן אלבז, אני מעביר את השידור אליך. ערב טוב, ערן, שומעים אותי? שומעים נהדר, הכל בסדר גמור, תפתח את המסך מלא ונהנה. תודה רבה. בסדר גמור. אוקיי, אז אני ערן, מתרגל ראשי ככה בקורס של ערן בלאושטיין. הכנתי פה מצגת שבה אני גם מציג את טבלת המחירות שלי, גם את השיטה וגם את ככה כקינוח וכסוכריה, מה שנקרא את המוצרים הרווחיים שמצאתי היום. הייתי תלמיד של ערן בחודשים יוני, יולי, אוגוסט, ספטמבר, ככה זה היה הקורס שבו הייתי. ככה שיש לכם הזדמנות בלייב לראות עבודה של 8 חודשים בערך אחרונים. כמובן שיש מה להשתפר ולשאוף, אבל אני יכול להגיד לכם שהיום אני עובד חצי משרה בעבודה שלי כשכיר. בואו נתקדם מה שנקרא, בואו נצלול פנימה. אז קודם כל אנחנו יכולים לראות, ככה נתתי פה גרף נגזרת מהראשון לספטמבר, ככה 8 חודשים פלוס. יכולים לראות שמכרתי
1,908 מוצרים ו-1,771 הזמנות, זה המחירות, 34,500 דולר, זה ממוצע של כל מוצר, וכמובן שבחודשי הקריסמס אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה עלייה גם בבלק פריידיי וגם בחודשי הקריסמס. אתם תראו את זה כבר אחרי שככה בזמן שנתחיל את הקורס אנחנו נלמד גם על המערכות וגם על העמודים האלה של הרווחים ושל המחירות. אז פה מחולק לכל קטגוריה בעצם כמה יחידות מכרתי ומה המחירות. הטבלה השמאלית זה כמה יחידות ופה זה כמה רווחים או כמה מחירות בדולרים. זה פר מוצר, כל שורה פה היא מוצר. כמובן שהוצאתי את הטייטל של המוצרים, חלק מהמוצרים הם פרייבט שלי וחלק מהמוצרים הם מוצרים שאני עובד בשיטת ארביטראז' שכבר ככה אני אגע בה בנקודה, כמה נקודות. אפשר לראות פה שסידרתי את הגרף הזה לפי המחירות. אפשר לראות שיש פה שתי מוצרים המוצר הראשון, אני אגלה לכם ככה שזה הפרייבט לייבל שלפני כמה חודשים התחלתי, זה המוצר הראשון. זה המוצר השני, 4,800 ומשהו דולר. זה מוצר שאני רוכש באתר, האמת שזה מוצר, יש לי אתר ספק, באתר בארצות הברית, שככה כל כמה חודשים אני רוכש כשיש במלאי, ישר אני רוכש 100-200 יחידות ומוכר את זה באמזון, אז אפשר לראות. ועוד מוצרים, ככה, זה ככה משתי הטבלאות שככה רציתי להתחיל. בואו נמשיך. כמובן שאנחנו... אני מפריע לך, תגדיל את המצגת, תפתח את המצגת על כל המסך, שיראו אותך יותר טוב. אם אתה יכול, תודה רבה. אוקיי, אז זה הטבלה. רק שנייה, זה הטבלה וזה הגרף שהראיתי מקודם. אוקיי, אז חלק מהשיטות שיש בקורס, שלמדתי גם אישית בתור תלמיד בקורס, וכיום ביחד עם ערן ככה מלמדים, אונליין ארביטראז', מה זה בכלל? קנייה בזול במקום אחד ומחייה במקום אחר, ככה בצורה הכי מופשטת שאפשר, קונים את הסחורה ובלי להזכיר מחסנים, בלי עלויות כבדות, אנחנו שולחים לחברות ביניים, כל אחד יכול לבחור איזושהי חברת ביניים, אנחנו בקורס גם נלמד איזה חברה או שניים על בוריה מה שנקרא, ומשם לאמזון, יכולים כמובן למכור את המוצרים שלנו גם באמזון או בפלטפורמות אחרות. אז כמו שככה בגדול יש פה ככה גרף, מי שטיפה מסובך אני ככה אסביר, מוצאים את המוצר, כמו שאתם רואים פה, רוכשים את המוצר, כמובן אם יש מיסוי אז מיסוי, מעבירים אותו לחברת הביניים, אוקיי, כמובן מהאתר שולחים, זה לא משהו שפיזית אנחנו עושים, הכל דרך מחשב, ודרך חברת הביניים, זה דוגמה לחברת ביניים אחת, FBA Inspection, משם אנחנו שולחים לאמזון, חברת הביניים בעצם מטפלת, ואנחנו מכינים משלוח ושולחים את זה לאמזון, ומקבלים את הכסף לחשבון שלנו, במקרה הזה זה פיוניר, נכון לעכשיו. נתתי פה כמה דוגמאות, אוקיי, דוגמאות שהיום ככה שוטטתי ברשת לפני שעה, ככה 20 דקות, מצאתי כמה דוגמאות, אני רגע אעבור עליהן. אוקיי, אז זה פה, קצת נקטע פה, זה מאתר שנקרא מיכלס, אוקיי? שימו לב, מוצר שעולה 4.24, היום יש 20% הנחה, בדרך כלל הוא עולה יותר, עולה 4.24, אוקיי? שהוא משהו של מוצרי ציור, אבל זה מוצרי back to school, ונמכר ב-13.35. עכשיו, יש פה, מה שאתם רואים, כלל אצבע באונליין, לא אכנס אתכם בפנוכו, אבל כלל אצבע זה למצוא מוצר במחיר X, ולמצוא אותו באמזון שהוא נמכר במחיר כפול 2.5 או כפול 3, אנחנו יכולים לראות שיש אומנם 17 מוכרים, אבל אני יכול להגיד לכם שהרנק שלו זה מקום 400 בקטגוריה שלו, ולפי הג'אנגל סקאו זה נמכר באזור ה-2,000-3,000 בחודש,
יש פה רווח לפחות של 100% מההשקעה, זאת אומרת, אם השקענו 4.24, יש פה בין 4 ל-5 דולר, אחרי שאנחנו מוצאים את כל העלויות. הנה סתם דוגמה, מוצר, אותו מוצר, עולה פה 4.24, ועולה, נמכר באמזון 13.35, אנחנו נקנה אותו, נעביר אותו לחברת, נלמד איך להעביר אותו לחברות הביניים, ומחברות הביניים לאמזון, ונתחיל למכור. אוקיי, זה סתם ככה נכנס לסטור, יש היום ככה עד היום בערב 50% הנחה, כולל ההנחות של המוצרים, ושימו לב, מוצר שעולה 19.95, לא יודע מה, שפן, ארנב, לי זה לא אכפת, אני קונה מוצר X, מוכר אותו מוצר באמזון, 19.95, פאני בני, ו-say 50% off, נותנים לכם פה גם את הקוד, ושימו לב פה למעלה, יש גם קוד שיפ מג'יק, זה קוד לשליחה חינם, כבר תבינו למה אני אומר את זה. שימו לב, זה בעצם הצ'ק אין של דיסני סטור, בעצם ניסיתי לרכוש 10, סתם כדי להראות לכם, תשימו לב, בתכל'ס זה אמור לעלות 199.50, זאת אומרת 19.95, עם הקופון שהכנסנו פה, מופיע, יש פה 50% הנחה, ועם הקופון של פרי שיפינג שהסברתי לכם, השיפ מג'יק, גם את ה-12.95 הצלחנו להוריד, ככה שסך הכל 99.75 ל10 מוצרים, 9.97, 10 דולר למוצר. שימו לב כמה המוצר נמכר באמזון, 28.87, אותו מוצר בדיוק. בדיסני הוא נמכר לאחר הנחה 9.95, 9.99, אוקיי? ובדיסני נמכר 28.87. שוב, בקורס אנחנו נלמד איך אנחנו קונים מפה, שולחים לחברת ביניים ומוכרים פה, כמובן נלמד עוד דברים, איך לפרסם נכון וכו' וכו', זה ככה בנקודות, אבל אני רוצה להראות לכם פה מוצרים. FBA Inspection זה בעצם חברת ביניים שהייעוד שלה היא בעצם צינור לאמזון, היא מקצועית, היא אחת מתוך 20 חברות ביניים שיש, שנותנים לנו, אנשים שלא גרים בארצות הברית, או אנשים שנמאס להם בעצמם לארוז ולשלח ולעטוף את השירותים האלו, כמובן בתשלום, שיכול לנוע בין 70 סנט ל$1.50 פר מוצר. אוקיי, זה החברה. אוקיי, עוד שתי מוצרים ככה אחרונים ונסכם. עוד דיל שראיתי, מוצר שעולה בדרך כלל 14.99 ב-Best Buy בארצות הברית, ושימו לב, היום יש $10 הנחה ל-4.99, כמובן, אם אתם לא הבנתם, אני ככה, או לא הסברתי את עצמי, סליחה, נכון, אנחנו גם נלמד אתרים, איזה אתרים אנחנו נכנסים, איזה אתרים כוללים דילים של כל האתרים, ומראים לי הנחות וקופונים, ואיך אני ניגש לזה. זה יכול להיות חיפוש סזיפי, ולפעמים כיפי, וזה יכול להיות גם להיכנס לאתרים כלליים, שמציגים לנו את הדילים השווים האלו. זה התחום שאני מאוד מאוד אוהב, וגם עושה את זה לפעמים גם בשביל הרווח, אבל גם בשביל הכיף והנפש. שימו לב, מוצר שעולה 4.99, ובאמזון נמכר ב-21.98. כמובן הייתי קצת נזהר, כי אני רואה פה שיש כוכב, שקוסטומר, בעצם לקוח אחד השאיר מה שנקרא ביקורת שלילית אחת, זה לא מעיד שום דבר. עדיין מוצר שנמכר ב-4.99 נמכר ב-21.98, ומוצר אחרון, מי שרוצה ככה לקנות מוצרים טיפה יותר, שעולים טיפה יותר יקר, מה שנקרא להבדיל את עצמו משאר הקונים שקונים בין 5 ל-20 דולר, יש פה מוצר ב-49.99, pressure cooker black, אותי לא מעניין מה זה, העיקר שזה אותו מוצר בדיוק כמו באמזון, עולה 49.99, בדרך כלל זה עולה 99.99, ושימו לב, באמזון 113.93, סורי על הצילום מסך הזה, אבל הבנתם למה התכוון המשורר. לסיכום, גם אני בהתחלה הייתי סקפטי לכל העניין ולכל השיטות, עוד פעם יש כל מיני שיטות, זה רק אחת מהשיטות, אבל שיטה שעובדת עם רצון והשקעה שלכם, כמובן אפשר להגיע למכירות והחשטפות. לי זה עבד ועובד, בטוח שגם לכם, וכמובן שקווים לראות אתכם בקרוב. שיהיה לכם שבוע טוב ובהצלחה לכולם. טוב.
טוב, הרבה תודה לערן אלבז על ההצגה הנהדרת הזאת. ככה שכח להגיד לכם שזה חשבון אחד, אבל בסדר, זה ניתן לו. ואני מחזיר את השידור לאסי צור. בבקשה, אסי, השידור אצלך. יפה, שומעים אותי טוב? שומעים אותי טוב, ערן? רק תיתן לי פידבק שזה בסדר? הכל בסדר גמור. יופי, מעולה. מעולה. אז קודם כל תודה לשניכם, שניכם באמת נתתם פה הפתעות וערך ויופי של דברים. כמה חידודים קטנים ואפילו פרשנות קטנה למה שאנחנו ראינו פה, קודם כל ממה שערן בלאושטיין הראה לנו, זה שככה אם אני מסכם את מה שהוא בעצם מראה, זה שברגע שאנחנו עובדים עם אמזון, אנחנו לא מתעסקים לא בשילוח ולא בשירות לקוחות, ומי שמכיר את eBay יודע לפעמים כמה זה קשה להתעסק באריזות, במשלוחים, בשירות לקוחות, בכן הגיע, לא הגיע, כן הכניס מספר מעקב, לא קיבלתי, כן תחזיר לי, גם אם המוצר חוזר, להתחיל להתעסק, לעשות החזרים, ריפאנד וכולי. כשאני עובד עם אמזון, אני לא מתעסק בכלל, אני רק מסתכל על המסך, כמה אני מכרתי והכל טוב. כמובן אני מראש דאגתי למצוא מוצר נכון, העברתי למחסן, עשיתי הגדרות נכונות, עשיתי פרסום, שיווק וכמו שצריך, ובסופו של דבר אמזון עושים את כל העבודה בשבילי. אז זה גם שוב אחד היתרונות של אמזון על פני האתרים האחרים כמו eBay למשל. דבר נוסף לגבי ה-reviews, אוקיי? יש כל מיני שיטות ודרכים לראות באמת כמה מוצרים נמכרו, ככה שזה מאוד מאוד קל בסופו של דבר לדעת לאתר הצלחות ולשכפל הצלחות. אנחנו לא באים להמציא את הגלגל, אנחנו לא באים להיות מה שנקרא לנסות להיות ככה מומחים גדולים. יש תוכנות ויש כלים ויש דרכים, וזה פשוט טכני, וזה פשוט קטע של טכניקה. לדעת לעבוד עם הכלים הנכונים, לנתח את הנתונים ולדעת לקבל החלטה על סמך הנתונים האלה בלי תחושות בטן, בלי הימורים, בלי חששות, בלי תקוות ובלי להגדיל את הראש ובלי להיות, בלי ככה אפילו לא לאלתר. הכלים בדיוק מראים לנו איך לעשות, מה כדאי, מה לא כדאי, מה כן עובד, מה לא עובד, ועל סמך זה אני יכול לקבל החלטות וללכת בבטחה בלי לקחת הימורים וסיכונים. אז זה גם התוכנות שבעצם הראה לנו, ערן, בעצם עושות לנו את כל עבודה הרבה יותר פשוטה, הרבה יותר קלה, וצריך לדעת שוב לעבוד איתם, להתרגל אליהם. נכון, אולי בהתחלה זה כזה נראה לכם מאוד מורכב וכל המספרים והמונחים והמושגים. קצת שעות מסך ואתם תראו שאתם מתרגלים לכלים האלה, כמו שאתם היום רגילים לעבוד עם האימייל שלכם, ולעבוד עם הפייסבוק ועם כל מיני איזה כלים. לומדים גם לעבוד עם הכלים האלה, זה לא בעיה. אז בעצם התוכנות עושות לנו קיצור דרך משמעותי, וזה חשוב. אז מי שרוצה באמת, מה שנקרא, להצטרף להצלחה ולקחת צעד אחד קדימה ולהיכנס לעולם של אמזון, ובעיקר גם להצטרף לזירות החדשות, ואני לא יודע אם אתם מבינים מה המשמעות של להצטרף לזירה חדשה, כמו ההנדמייד וכמו המרצ'נט וכל מה שערן הראה. נכון, שומעים את המשפט הזה לפעמים, טוב, הוא כבר נמצא 5-10 שנים בשוק, השוק הזה כבר אולי רווי, והוא כבר התחיל לפני כולם וכולי. וזה קורה באמת כי תמיד יש הזדמנות להיכנס לשוק חדש, לאיזושהי פלטפורמה חדשה, לזירה חדשה, לתחום חדש, ומי שיודע להיכנס בזמן ולנצל את ההזדמנות, רוכב על הגל, בונה עסק, בונה קליינטורה, ונהנה מלקוחות ולקוחות חוזרים. ולכן יש פה הזדמנויות חדשות להיכנס לזירות חדשות ולפלטפורמות חדשות ולזירות האלה של אמזון, שמה שבאמת גם ערן ניסה להדגיש שאמזון מפרסמות ומקדמות. המשמעות שאמזון שופכים מיליונים ומיליארדים על פרסום ועושים יחסי ציבור וקונים מדיות ועושים באמת פרסום מסיבי, כדי שבסוף אנחנו המוכרים למכור. כלומר אני נהנה מזה שאמזון כרגע מכניסים זירה חדשה, תחום חדש, הם מפרסמים, הם מקדמים, הם באמת גורמים לי למכור יותר, ובעצם אני לא צריך להשקיע פה כספים, לא בפרסום ולא אני לא במרדף אחר הלקוחות, כבר אמזון ידאגו למכור ולהביא את זה, אני רק צריך לשחק את הכללים הנכונים, להביא את המוצרים הנכונים בזמן הנכון, לתת מחיר טוב, וככה אני בעצם רוכב על הגל. אז באמת כל המשמעות של הזירות החדשות האלה, זה פשוט הזדמנויות להיכנס היום לעולם חדש של טכנולוגיה, של אינטרנט, של כסף, של הכנסה פסיבית, ולייצר מזה גם עסק וגם הכנסות במינימום מאמץ, בכמה שעות עבודה בשבוע, אפשר לעשות פה רווחים יפים ומדהימים, ואנחנו כל הזמן רואים את ההצלחות האלה.
אז בעצם אנחנו רוצים להציע רק למי שמתאים לנו, כלומר יש פה מין קצת דרישות מינימום, ולמי שבאמת רוצה לקחת חלק בהצלחה ולעבוד ולתרגל ולהיכנס לתוך הדבר הזה. אנחנו בעצם מציעים קורס מאוד מאוד מקיף, הכי מקצועי בארץ, הכי מקיף, הכי עמוק, הכי רחב, עם הכי הרבה מה שנקרא בשטח, תרגולים וסימולציות ותהליכים, כאשר אנחנו נלמד למכור בכמה ערוצי מחירה בו זמנית. אפשר גם למכור מוצרים מהארץ, אפשר כמובן עם המחסן FBA, אפשר לעשות עסקאות ארביטראז', אפשר למכור מותגים, אפשר לייצר מוצרי פרייבט לייבל. את כל הדברים האלה אנחנו מכסים בתוך הקורס הזה, ולא מתמקדים רק במוצרי פרייבט לייבל שיש שם יתרון וחיסרון. אז יש אנשים שזה כן מתאים להם, יש כאלה שזה בכלל לא מתאים להם. אז חשוב שיהיה פה כמה וכמה אפשרויות ושיטות, ואת כל הדרכים ואת כל האפשרויות, ככה שכל אחד בסוף יבחר מה שמתאים לו ומה שעונה על הצרכים שלו ועל היכולות שלו, ואחד רוצה להשקיע כסף ואחד לא יכול. אז יש פה כמה וכמה שיטות שזה מתאים לאנשים שונים בכל מיני צורות. ויש גם עוד דרכים ועוד שיטות, אנחנו לא חושפים את כל השיטות מסחר פה באמזון, אבל בכל זאת למה כדאי להצטרף למי שבעצם רוצה? אז כמו שאמרנו זה באמת קורס מאוד מאוד מקיף ויסודי, כולל מפגשים פיזיים בשטח, כלומר בכיתות, פרונטלי, בליווי אישי, עם המתרגלים שלנו, ככה שזה באמת קורס תכלס ולא תיאוריות ולא סיפורי סבתא. כל אחד מוכר בקורס, כל אחד נכנס לקטע של עשייה, כל אחד נדרש לפתוח חשבון, לעלות מחירות, לייצר הכנסות, למשוך את הכסף, להתחיל לעשות פעולות בתכלס. לא עושים את זה אז אי אפשר בעצם להתקדם. הקורס הוא לא בין 3-4 מפגשים ולא 8-10 מפגשים, אלא 15 מפגשים. פעם בשבוע על פני 4 חודשים, כאשר מתוך ה-15 מפגשים 4 מפגשים פרונטליים, יש לי פה שגיאה מפגשיפ, אבל הכוונה היא בעצם 4 מפגשים פיזיים בכיתה, כולל תרגולים, כולל מרצים אורחים, כולל כל מיני הפתעות וכל מיני הדגמות של חומרי עיטוף, הדגמות של כל מיני תהליכים, ככה שזה גם חשוב האינטראקציה עם התלמידים בסביבה שכולם מרגישים ביחד שעוברים פה תהליך ושאלות וסעור מוחות, וזה הקורס היחידי בארץ שבאמת נותן פה תכלס של גם מפגשים בשטח, גם שיעורים פרונטליים, גם מאוד מאוד מסודר עם הרבה מקצועיות. אנחנו כבר מעבירים את הקורס הזה מעל שנה, אז יש פה הרבה שיפורים, הרבה תובנות, ואתם בעצם נהנים מהשדרוגים ומהשיפורים שאנחנו בעצם עשינו עם הזמן. תוך כדי מקבלים עזרה מלאה, ייעוץ ותרגול וליווי מקצועי ללא הגבלה מסביב לשעון, גם מצוות של מרצים, זאת אומרת מתרגלים, גם באמצעות קבוצת פייסבוק סגורה, תכף אנחנו נראה. יש פה מעטפת מאוד חשובה, כדי שכל אחד שנכנס לתוך התחום הזה יכול גם להרגיש שיש לו אבא ואמא ויש תמיד למי לפנות בכל שעה, כי גם יש פה הרבה עניינים קטנים שלפעמים מישהו פספס ומישהו לא בטוח ומישהו לא רוצה להיות ככה זה, אז אפשר להיעזר, אפשר להתייעץ, אפשר לקבל חוות דעת. חשוב שיש פה ככה יד ביד לאורך לכל 4 החודשים, וגם לאחר מכן. אני אומר לכם שקורסים כאלה בחול, ויש קורסים כאלה בחול, עולים $5,000 וגם יותר, שזה שווי פה בארץ, אם אני עושה שקלים מול דולרים, זה בערך 18,500 או 19,000 שקלים. כמובן זה לא המחיר שאנחנו מוכרים את הקורס הזה, אבל שתדעו, זה השווי של הקורס, כי כל אחד בעוד חצי שנה הולך להרוויח לפחות $5,000 בחודש או יותר. מבנה הקורס בעצם כמו שאני מראה כאן, מפגש 1, 4, 7 ו-10 הם בעצם מפגשי כיתה, כל השאר זה מפגשים של וובינרים, זאת אומרת זה מפגשים חיים, כמו שאנחנו כאן בוובינר ויש פה משתתפים בכיתה, רק שבוובינרים גם אפשר לשאול שאלות, אפשר לקחת דוגמאות, אפשר לעשות סימולציות, אפשר לעשות כל מיני דברים בלייב. זה ככה בריף קטן על הסילבוס של הקורס וכל התכנים, מה לומדים בכל שלב. כל מפגש כזה הוא בעצם פעם בשבוע. זה פעם בשבוע כי בין המפגשים יש גם תרגולים, יש שיעורי בית, יש מטלות, יש משימות, יש סימולציות, יש כל הזמן התקדמות, ככה שפעם בשבוע זה מספיק זמן לעבוד ולתרגל, וצריך להשקיע בזה משהו כמו בין שעה ל2 ביום, כדי להתקדם בקצב הנכון, ליישם ולבצע את התרגולים ואת שיעורי בית, ולהיות מוכנים לשיעור הבא ולהתקדם. בעצם אני רק ציינתי פה 10 מפגשים מתוך ה-15, חלק מהמפגשים זה גם מפגשי תרגול נטו, חלק מהמפגשים זה כל מיני תהליכים שאנחנו פה עוברים ביחד לאורך כל הקורס מבחינת
למשל מפגש שעושים רק תרגול בנושא ארביטראז', או מפגש שהוא רק מיועד לאיתור מוצרי פרייבט לייבל וממש הקמה של מוצר והקמה של סל מוצרים. מפגש נוסף זה רק איתור ספקים והתנהלות מול זה, זאת אומרת יש פה עוד מפגשים שהם קצת מעבר למה שאני מראה פה בסילבוס. סך כל הקורס, כמו שאמרתי, 15 מפגשים על פני 4 חודשים, ותכנים מאוד מקצועיים, ככה שהרמה המקצועית היא אפילו קצת יותר ממה שצריך, כדי שיהיה קל הלכה למעשה בשטח לעבוד, לתרגל ולהגיע לתוצאות, ככה שהגישה היא רמה מקצועית יותר גבוהה ממה שאולי צריך, כדי שיהיה קל לצאת לדרך. מה עוד מקבלים במסגרת הקורס? אז כמו שאמרנו, יש תמיכה מלאה, ייעוץ וליווי מקצועי גם במסגרת קבוצת פייסבוק סודית וסגורה, 2 מתרגלים צמודים שנותנים מענה מסביב לשעון. גם מקבלים פגישה אישית יחד, זאת אומרת כל תלמיד מקבל פגישה אישית מתוך מקום שצריך לכל אחד לתת קצת יחס אישי ולעזור לו לעשות איזשהו פיתוח עסקי וליצור, זאת אומרת ככה לתת לו את הסביבה ואת העזרה ככה שהוא יוכל ליצור את המוצרים הנכונים, את הכיוון הנכון, את השיטה הנכונה. אז יש ככה הרבה אינטראקציה כדי שהדברים האלה יעבדו בצורה מותאמת לכל משתתף. יגיעו גם נציגים של פיוניר או של החברה השנייה, לתת הסבר ותמיכה ועזרה ושאלות ואיך בעצם עושים את כל התהליך של פתיחת הבנק ואת כל הסטאפ, את כל התשתיות. מרצים אורחים יבואו גם בתחום של אריזות וחומרי עיטוף, ויגיע גם רואה חשבון להסביר על כל העניין של התנהלות ומיסוי בינלאומי, והרצאות באמת שוות וברמה חבל על הזמן. ועוד כל מיני בעלי מקצוע שאנחנו לא נחשוף פה, אבל זה הפתעות שיבואו בהמשך הקורס, אז נשאיר ככה איזשהו טעם של סקרנות. יש המון הכוונה והמון המלצות מה כדאי למכור, עם מה להתחיל, עם מה להמשיך, איך בונים סל מוצרים נכון, איך ממשיכים, ככה שלא צריך להאמר, לא צריך להיות ראש גדול, לא צריך להמציא, תקבלו את כל ההכוונה. ועוד דבר נוסף שאנחנו דאגנו, שיהיו למשתתפים גם מוצרים חמים, אני גם תכף ממש מראה לכם את המוצרים שהמשתתפים יוכלו לקבל במסגרת הקורס. וכמו שכבר ציינתי, קורס מאוד מאוד מקיף, מסביב לשעון, עם תמיכה ועזרה, 15 מפגשים, 4 חודשים. כמובן שכל אחד נדרש תוך כדי הקורס להתחיל למכור ולמכור הרבה, ובלי זה אי אפשר להתקדם. אני מיד מראה לכם את המוצרים שמקבלים במסגרת הקורס כבונוס חבל על הזמן. אז כמו שציינתי, 4 מפגשים בכיתה, 11 וובינארים, מהשעה 5 עד השעה 9, המפגשים הפרונטליים יהיו בתל אביב. אלה הם התאריכים, מתחילים כבר מיום שלישי, לא השבוע, בעוד שבוע, כלומר בעוד 9 ימים. פעם בשבוע בימי שלישי, הנה כל התאריכים פה לפניכם של כל ה-15 מפגשים. הדרישות המינימום שלנו זה חייבים פה אנגלית ברמה בסיסית, כמו שאמרתי לא צריך אנגלית ברמת שפתם. צריך להשקיע שעה עד שעתיים ביום, אין ברירה, יש פה תרגילים, יש פה תהליכים, צריך לרכוש את המיומנות הזאת, צריך להתרגל למסכים, צריך לעבור פה תהליך, אין פה קיצורי דרך, כל אחד חייב לעבוד, חייב להשקיע כדי להגיע לתוצאות האלה, ולכן חשוב השיתוף הפעולה שלכם. שתפו איתנו פעולה, הדברים יעבדו אצלכם ויעבדו טוב. ומי שיש לו קצת ניסיון בקניות זה טוב, זה לא חובה, אבל זה רצוי שלו איזשהו ניסיון בקניות, באי-ביי או באמזון, לא חובה כמו שאני ציינתי. כיתת הלימוד, סתם ככה נחמד לראות את הכיתה שהיא כיתה ברמה גבוהה. אז ככה, יש לנו גם מחיר מיוחד למי שמצטרף אלינו ב-24 שעות הקרובות, כאשר המחיר של הקורס הוא לא 18 ו-19 אלף, הוא רק 6,800 ש"ח. יש גם 10% למי שמצרף איתו חבר, או 20% למי שמביא קרוב משפחה דרגה ראשונה. אבל כמובן השקעתם, הבאתם עד לכאן, שמעתם, בא לכם לקחת בזה חלק, אנחנו ניתן לכם מחיר מיוחד ל-24 שעות הקרובות למי שמשאיר אצלנו פרטים. גם אם ההרשמה תהיה בעוד 2-3, מי שמשאיר פרטים ב-24 שעות הקרובות ייהנה ממחיר של 484 כפול 12, שזה אגב 5,800 ש"ח, או בתשלום אחד במזומן או העברה בנקאית 5,660. אגב, מי שפורס את זה ב-12 תשלומים, יש גם תוספת של קרדיט, שזה כך יצא קצת יותר. מי שירצה לפרוס את זה בפחות, אז זה פחות. בעיקרון, מתשלום שלישי ומעלה, יש תוספת של קרדיט, זה לא שלנו, זה חברת האשראי. מתייחסים לזה כמו הלוואה, אז אין לנו ברירה. ומי שרוצה להגיש לנו מעמדות, פשוט מעתיק את הלינק הזה. ערן, אם אתה יכול להכניס את הלינק הזה כרגע לכולם,
זה מאוד פשוט, מקלידים בשורת כתובת האתר ב-URL bit.ly/amazon 8888. זה הכל, ואז בעצם אתם תגיעו לדף שבו אתם יכולים להשאיר פרטים, יש שם טופס, שם, אימייל, טלפון, אתם משאירים פרטים, וזה הכל. יועצת הלימודים שלנו תחזור אליכם, תיתן לכם מידע, תבדוק אם אתם בעצם עונים על הדרישות מינימום שלנו, מבחינת כל מה שציינתי מקודם. אם אתם עונים על הדרישות, אתם תהיו מסוגלים להתקבל לקורס ולהצטרף אלינו, וככה בעצם להצטרף. אז אני רק מזכיר שבעצם הבונוסים זה שיש פה תמיכה מלאה, ייעוץ וליווי מקצועי מהצוות שלנו, מסביב לשעון, גם ממתרגלים שממש, שתבינו, זה פשוט אנשים שעובדים כל הזמן איתנו תוך כדי הקורס, וזה לא ברור מאליו, ולא בכל קורס יש את האינטראקציה האישית וליווי כזה צמוד, גם דרך קבוצת הפייסבוק, קבוצה סודית וסגורה, שדרך הקבוצה יש המון שיתופים, דיונים, טיפים, עצות, ספקים שאנחנו מכניסים, אפילו שיתופי פעולה בין התלמידים. מאוד חשוב להיות חלק מתוך הקבוצה, כי זה גם מימד של תוכן וידע והתחדשות וטיפים ועוד תוכנות ועוד כלים, וגם מקום של עזרה ותמיכה ושאלות, וגם לשמוע שאלות של אחרים וככה להפרות אחד את השני. זה קורס משולב, כמו שאמרתי, גם בכיתה, גם וובינרים עם המון תרגולים, קורס מעשי, ככה שזה גם אין דברים כאלה פה בארץ, אף אחד לא נותן היום גם בכיתה, גם וובינרים, גם מעשי, גם מתרגלים, זה פשוט לא ברור מאליו. בסופו של דבר כל סוחר יהפוך להיות מה שנקרא אמזון ריסלר, כלומר סוחר מיומן, מקצועי, שמוכר באמזון ועובד ומייצר לעצמו הכנסות על בסיס יומי. אני גם יכול להגיד לכם שמי שגם נכנס לקורס גם יקבל הזדמנויות להתפתח בעוד ערוצים ובעוד זירות מסחר, לא רק באמזון, יש גם את אמזון UK ויש את אמזון אירופה ויש את סירס ויש את רקוטן ויש עוד פלטפורמות. מי שעובד באמזון יכול גם למכור בעוד אתרים, אז זה ההזדמנויות שבעצם הקורס הזה גם פותח. ועוד שיתופי פעולה בין המשתתפים, אנחנו כל הזמן רואים זוגות ושלישיות וקבוצות שככה מתחברים ומייצרים מוצרי פרייבט לייבל ועוזרים אחד לשני, ויש המון סינרגיה בין המשתתפים, ככה שזה חלק מכל הקורס וחלק מכל התהליך שבעצם עוברת קבוצת משתתפים, וזה כולם עוזרים לכולם, ולכן הדבר הזה עובד ואנחנו מגיעים לאחוזי הצלחה מאוד גבוהים של המשתתפים. כלומר רוב המשתתפים בסוף עובדים, מוכרים ויש להם עסקים באמזון, ככה שרק צריך לעבוד, לשתף איתנו פעולה ולתרגל ולהגיע לתוצאות האלה. אנחנו גם נלמד איך אנחנו בעצם מייצרים פרייבט לייבל, וכל אחד יכול לייצר לעצמו מותג פרטי, ומי שיודע במותגים פרטיים יש המון כסף, יש רווחים שעומדים על 200-300% מבחינת הרווחיות. וכמו שאמרתי, מוצרים שווים למחירה, שזה בונוס אדיר. הלוואי עליי אם אני הייתי נכנס לקורס כזה לפני 5 או 10 שנים, שהיו נותנים לי כבר מוצרים לעבוד, כבר ספק, כבר מוצרים, זה כבר התחלה מדהימה. אז בואו נראה את המוצרים האלה, הבטחתי לכם. אז הנה חלק מהמוצרים. עכשיו זה בכלל לא משנה מה זה המוצר הזה, מה שכן חשוב לדעת שהוא נמכר במחיר הזה, אתם מקבלים אותו במחיר שיש בו רווח. זה לא משנה אם זה $5 או ב5 שקלים, אבל אלה המוצרים שאני כרגע מראה לכם שנמכרים. הנה עוד מוצר, שזה גם איזשהו פנף של מותג כלשהו. שוב, זה נמכר במחיר של רווח כמובן, ואלה המוצרים שאתם תקבלו במסגרת הקורס הקרוב למחירה ולהצלחה, ואתם יכולים אפילו לתפוס אותנו במילה. אז הנה אני כבר מראה לכם, אלו מוצרים אתם יכולים לקבל, מתוך כוונה שכבר אתם תוכלו למכור אותם, ואני גם מראה לכם שזה מוצרים שיש להם כבר reviews. אגב, הממוצע של ה-reviews ממה שאני הבנתי עם הזמן, זה שבערך אפשר להוסיף פה 2 אפסים. אם אני רואה פה 19, נמכרו פה בערך 1900 מוצרים מהדבר הזה. אולי נמכרו 1400, אולי נמכרו 2500, אבל הממוצע של ה-reviews, בדרך כלל מוסיפים 2 אפסים, זה מה שבדרך כלל המוצר הזה מוכר. אז הנה גם המוצר הזה נמכר, וגם המוצר הזה, אני רואה פה 15 reviews, זאת אומרת היו פה בערך 1500 מחירות. אגב, מי שיודע כמה עולה כפיה, או כמה עולה חתיכת בד כזאתי, ברור לכם שזה כמה שקלים בודדים, 5 שקלים הגזמתי, הנה כאן מוכרים את זה $20.
אז לכן אני כבר אומר, אתם מקבלים מוצרים עובדים, מוצרים שיש בהם רווחיות, כבר ייתן לכם החזר השקעה מיידי, כבר תוכלו להתחיל למכור, לקבל את הביטחון, לקבל את האבון, ולהמשיך הלאה, מי שצריך יקבל מאיתנו את ההזנקה הזאת כדי לצאת עם זה לדרך. אז זה אחד הבונוסים הכי שווים, ושוב, אני לא חושב שבשום מקום אחר ייתנו לכם כבר ספק, כבר מוצרים, כבר תתחילו למכור, כבר תתחילו להרוויח, שתוך כדי הקורס אתם כבר מחזירים את ההשקעה ויותר מזה. אז זה היה הבונוס, ומי שאגב רוצה ממש ליצור איתנו קשר, למרות שאין שום צורך, מי שמשאיר לנו פרטים בדף של ה-bit.ly/amazon 8888, אנחנו ניצור איתו קשר במיידי תוך יום-יומיים. מי שממש חייב יכול גם לכתוב לנו אימייל ל-service@amz.co.il או sales@amz.co.il, וגם אז שוב יועצת הלימודים שלנו תחזור אליו ותיתן לו מידע ועזרה. זה הכל, אני מקווה שתרמתי לכם וקיבלתם קצת ערך, ותצטרפו אלינו ותהיו חלק מתוך ההצלחה ותנצלו את ההזדמנויות ותייצרו לכם יזמויות ותרכבו על הגל של ההצלחות, של הטרנדים, של המותגים, של כל הדברים האלה. אני יכול להגיד לכם, יש לנו תלמידים שהתחילו איתנו לפני שנה ונכון להיום מייצרים מחזורי פעילות של $200,000 בחודש. אני לא צוחק, יש גם כאלה שעושים קצת יותר, ומי שמגלגל $200,000 בחודש והוא מרוויח 30%, 40%, 50%, אתם מבינים כמה כסף אנשים עושים, וזה אמיתי. אבל כמו כל הצלחה וכמו כל דבר צריך לעשות את זה נכון, בצורה מקצועית, יסודית, לעבור תהליך, לתרגל. אין קיצורי דרך חברים, זה לא כזה פשוט להגיע, זה נשמע פשוט, צריך לעבוד, צריך לעבור פה תהליך, צריך לעבוד בזה, ואז ככל שמוכרים זה נותן תאבון וביטחון ואפשר להתקדם בשלבים הבאים, וזאת המטרה של הקורס, לדחוף אתכם קדימה, להכניס אתכם לתוך הדבר הזה, בלי לקפוץ למים הקרים, בלי לחשוש לקוות או להמר, להשתמש בכלים הנכונים ובתוכנות ובכל מיני עזרים שיתנו לכם את הידע עם מה לעבוד, מה למכור, בכמה למכור, איך לתמחר, איך לעשות את כל הדבר הזה נכון, ואתם ממש תקבלו פה מלא עצות, טיפים ותובנות של שנים שיתנו לכם את הקיצור הדרך להגיע להצלחה. אז אני אשמח אם אתם באמת תרצו לקחת בזה חלק, ואנחנו נתראה במסגרת הקורס שמתחיל ממש בעוד שבוע וקצת. אז יש לנו כמות מוגבלת למשתתפים, אתם מוזמנים מיד להגיש לנו מועמדות, ואנחנו ניצור אתכם קשר תוך יומיים. אז שוב תודה לכולם ותודה לערן, גם ערן בלאושטיין, גם ערן אלבז, ושיהיה לכולם לילה טוב, ואנחנו נשתמע. בהצלחה לכולם ולהתראות.